השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת דברים שנת תשע"ז. נכנסנו השבוע לחודש אב. אומרים חז"ל בגמרא מסכת תענית, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. היינו רוצים לדבר על פסוק אחד בפרשה, ומהפסוק הזה בעזרת השם לדבר על ענייני תשעה באב, ובעיקר להסביר גמרא במסכת ברכות, ובסיום הדברים אם יהיה לנו זמן לעמוד על כמה וכמה רעיונות מאוד יפים בקשר לענייני האבלות על חורבן הבית. ידוע שישנה מילה אחת שנמצאת בפרשת השבוע, נמצאת בהפטרה של פרשת השבוע, ונמצאת גם במגילת איכה. המילה היא איכה. משה רבינו אומר, איכה אשא לבדי תוכחכם ומעשיכם ורבכם. ההפטרה של פרשת השבוע, חזון ישעיהו בן אמוץ, אומר הנביא, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. ובמגילת איכה שאמר הנביא ירמיהו, איכה ישבה בדד העיר הבת ים. אמר לי יהודי היום בבוקר שהמילה איכה ישבה בדד בגימטריה 10. הוא אומר, כל העניין של חורבן בית ראשון היה בגלל, חורבן הבית היה בגלל שהמרגלים הוציאו דיבה על הארץ. אז הוא אמר, כמה מרגלים היו שהוציאו דיבה? יצאו 12, אבל למעשה היו 10 שהוציאו דיבה. עד מתי לעדה הרעה הזאת? אז הוא אומר, איכה ישבה, למה אנחנו מקוננים על חורבן הבית? בגלל בדד, בגלל אותם 10 מרגלים שהוציאו דיבה על ארץ ישראל וגרמו לחורבן הבית הראשון והשני. רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק באות ת מביא את דברי חז"ל שמופיעים במדרש בתחילת איכה. אמר רב לוי, משל למטורנה שהיו לה 3 שושבינים. מטורנה זו נסיכה שהיו לה 3 שושבינים. אחד ראה אותה בשלוותה, אחד ראה אותה בפחזותה, ואחד ראה אותה בניבולה. כל אחד ואחד ראה אותה במצב אחר. כך משה ראה את ישראל בכבודם ובשלוותם. אמר, איכה אשא לבדי תוכחכם מעשיכם ורבכם. ישעיה ראה אותם בפחזותם. אמר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. ירמיה ראה אותם בניבולם. אמר, איכה ישבה בדד העיר רבת ים. אומר הספר רבי צדוק, מה פירוש המילה שושבין? 3 שושבינים הייתה לה מטורנה. מה זה המילה שושבין? הוא מביא זוהר. הזוהר קורא למשה רבינו שושבינה דמלכה, וקורא לאהרון הכהן שושבינה דמטורניתא. אומר הספר פרי צדיק, תפקידו של משה רבינו, שהיה שושבינה דמלכה, לקרב את הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. הוא כביכול הנציג של המלך, הוא מקרב את המלך לעם ישראל. התפקיד של אהרון הכהן היה שושבינה דמטורניתא. מה התפקיד שלו? תפקידו היה לקרב את ישראל לאביהם שבשמיים. איך מקרבים את ישראל לאביהם שבשמיים? על ידי תורה. כמו שאומרת המשנה באבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, וסיומה של המשנה הוא מקרבן לתורה. השניהם נקראים בשם מטורניתא, זה השם שלהם, בשם מטורניתא. המטורניתא הזאת, הכוונה המקשר, המקשר בין שניהם. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, משה רבינו ראה אותם ברוממותם, ראה אותם בשלוותם, איך הוא קירב אותם? אמר, איכה אשא לבדי תוכחכם ומעשיכם ברבכם, על ידי מה הוא קירב אותם? השם אלוקיכם ירבה אתכם והנכם ככוכבי השמיים לרוב.
משה רבינו אמר, רבותיי, אתם יודעים מה המעמד שלכם? הגמרא במסכת מגילה אומרת, כשם שהם עולים, עולים עד לכוכבים, אומרת הגמרא. אומר להם משה רבינו, הקדוש ברוך הוא סופר אתכם כמו שסופרים כוכבים, תראו את המעלה שלכם. אז זה היה הקטע של קרבה של משה רבינו מעם ישראל. הוא אומר, לאחר מכן מגיע ישעיהו, ראה אותם, מה שנקרא בקלקולם, ואמר, איכה הייתה לזונה. אמר להם, רבותיי, תראו איך נפלתם, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, תראו איפה אתם נמצאים, מכוכבי השמיים לרוב הגעתם למצב כזה של התדרדרות. זה השלב השני. השלב השלישי זה ירמיהו, שראה אותם כבר בעונש. ויות וראה אותם בעונש, הוא אומר, אמר להם, איכה ישבה בדד העיר הבת ים. אומר רבי צדוק הכהן, זה פירוש הדבר. שלוש ושבינין, שלושה סוגים של קרבה. משה רבינו קירב אותם על ידי זה שהם היו ככוכבי השמיים לרוב. כמו שאומר הבעל שם טוב, מוסר השם בני אל תימס. מה המוסר שהקדוש ברוך הוא אומר? בני, אתה בן שלי, תיזהר לא להתקלקל, תיזהר לא להידרדר. למצד שני, ירמיהו כבר, ישעיהו ראה אותם כשהם מידרדרים, ואמר איכה הייתה לזונה, ראה אותם מה שנקרא בדיוטה התחתונה. ואילו אומר, הנביא ירמיהו כבר ראה אותם בגדלותם, סליחה, בעונש שלהם. והוא אמר, איכה ישבה בדד העיר הבת ים. אומר רבי צדוק, היות והם היו שלושת השושבינין, לכן כולם מאוחדים בשבת זו. בפרשת השבוע נקרא בעזרת השם. משה רבינו אומר, איכה אשא לבדי, בהפטרה נקרא בעזרת השם, איכה הייתה לזונה, וביום שני בערב, כולנו תקווה שעד אז יבוא משיח צדקנו, אז אם לא חס וחלילה, נצטרך לקונן את מגילת איכה, ומגילת איכה יש בה את הפסוק, איכה ישבה בדד, לכן היא נקראת מגילת איכה, על שם הפסוק הזה. אנחנו היום היינו רוצים לעמוד על קטע גמרא, לבאר את הגמרא הזאת, וממנה להגיע אל עניינים הקשורים לתשעה באב. הגם שלכאורה הגמרא הזאת לא קשורה באופן ישיר לעניינים של תשעה באב, אבל היא עוסקת בעניינים של חורבן הבית. הגמרא נמצאת במסכת ברכות בדף ג', כולם מכירים את הגמרא הזאת, גם מי שהתחיל ללמוד דף היומי, ורחמנא ליצלן הפסיק באמצע, בתחילת מסכת ברכות כולם נמצאים עדיין. ההתחלה של מסכת ברכות, דף ג', אומרת הגמרא כך. תניא רבי אליעזר אומר, שלוש משמרות הוי הלילה. הלילה יש לו שלוש משמרות, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושועק כארי. על כל משמר הקדוש ברוך הוא שועק כארי, שנאמר, פסוק מהנביא ירמיהו, פעם דיברנו על הפסוק הזה, הפסוק הזה מדבר על האריה, אבל אף על פי שהוא מדבר על האריה, זה שירת הגמל, בפרקי שירה זה שירת הגמל. אומר הנביא ירמיהו, השם ממרום ישאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביהו. מופיע כאן שלוש פעמים המילה שאגה, שלוש פעמים, ולכן אומרים חז"ל, שלוש משמרות אבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושועק כארי. אומרת הגמרא, אתן לך סימן, וסימן לדבר, אין לך שעון, אתה לא יודע לחלק את המשמרות, אני אתן לך סימן. אם תשמע חמור נוער, תדע שזה משמרת ראשונה. אומרת הגמרא, תשמע כלבים צועקים, תדע שזה משמרת שנייה. תשמע אישה מספרת עם בעלה, ותינוק יודק משדי אמו, תדע שזה משמרת שלישית. עד כאן דברי חז"ל, שלוש משמרות אבי הלילה. שהקדוש ברוך הוא שואג, מה הוא אומר בשאגה הזאת? הוא שואג. ידוע לכולם שכל שאגה צריכה לבטא משהו. כל נביחה של כלב מבטאת משהו. כל ציוד של ציפור מבטא משהו. אנחנו לא כל כך מבינים את זה. אבל שלמה המלך שידע את שפת החיות, הבין כל מילה שמשמיע, כל שברה שמשמיע כל אחד מבעלי החיים. שואלת הגמרא, מה אומרת השאגה הזאת? אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק בר שמואל, משמי דרב, ג' משמרות אבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושועק כארי, ואומר, יש אמירה בשאגה הזאת. מה מונח בשאגה הזאת? אוי לבנים, שבעוונותיהם החרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגליתים לבין אומות העולם. השאגה הזאת של האריה, היא מבטאת הנחה של הקדוש ברוך הוא על הצער שיש לו שנחרב בית המקדש בעוונותיהם של ישראל,
והוא צריך להגלות את עם ישראל לגלות. אז יש כאן שלושה חלקים למי ששם לב. מה? אוי לבנים שבבונותיהם החרבתי את ביתי שהגה מספר אחת, ושרבתי את החלי שהגה מספר שתיים, והשלב האחרון והגלטים לבין אומות העולם. שלוש שעגות, וההסבר בשלוש השעגות האלה, שלושה שלבים שבגלות של עם ישראל נמצא בו. ממשיכה הגמרא בסיפור, תניא, אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ונכנסתי לחורבה, אחת מחורבות ירושלים. רבי יוסי היה דור אחד אחרי רבי עקיבא, אז הוא כבר היה אחרי חורבן בית שני. רבי עקיבא היה בזמן חורבן בית שני, הוא כבר בזמנו, כבר בית המקדש כבר אמר בשיממונו. הוא הגיע, הלך בדרך, ומצא חורבה אחת מחורבות ירושלים. אומרת הגמרא, הוא הגיע זמן תפילת המנחה, והוא נעצר להתפלל. הוא נכנס לתוך החורבה להתפלל. בא אליהו הנביא זכור לטוב, הגיע אליהו הנביא זכור לטוב, ואומר, הספר מגדים חדשים, מכאן אתה לומד, שבכל פעם שמזכירים את אליהו הנביא, צריך להגיד זכור לטוב, כי הגמרא בפעם הראשונה שמזכירה את אליהו הנביא, אומרת לך, זכור לטוב, שתדע, כשאתה מזכיר את אליהו הנביא, תגיד מיד זכור לטוב. בא אליהו הנביא זכור לטוב, ושמר לי על הפתח. עמד על הפתח של החורבה, והמתין. עד שסיימתי תפילתי, עד שגמרתי את התפילה. לאחר שסיימתי תפילתי, אמר לי, שלום עליך רבי. אחרי שגמרת תפילה, אמר לי אליהו הנביא, אמר לי, הוא לא הושיט יד, אבל אמר לו שלום, שלום עליך רבי. אמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי. השיב לו מיד אליהו הנביא, שלום עליך רבי ומורי. דבר ראשון יודעים, שרבי יוסי הכיר את אליהו הנביא. אחרי, מה אתה אומר לו, שלום עליך רבי ומורי? אז אתה אומר לו, שלום שלום, אבל אם אתה אומר לו, שלום עליך רבי ומורי, סימן שרבי יוסי הכיר אותו. אחרי, מה אומר לו, שלום עליך? אז הוא ידע מי זה. טוב. ואמר לי בני, מיד פונה אליו אליהו הנביא ושואל אותו שאלה, בני, מפני מה נכנסת לחורבה? למה נכנסת לחורבה הזאת? אז רבי יוסי עוד לא ידע מה שהגמרא אומרת בהמשך, שאסור להיכנס לחורבה. הגמרא אומרת, בגלל שלוש סיבות אומרת הגמרא. אחד, מפני החשד, שתיים, מפני המפולת, ושלוש, מפני המזיקין. זה כבר בהמשך הגמרא. אחרי הסיפור הזה, הגמרא מביאה מה הסיבה שאסור להיכנס לחורבה. שואל אותו, מפני מה? נכנסת לחורבה, אמרתי לו להתפלל, נכנסתי להתפלל מנחה. אמר לי, היה לך להתפלל בדרך, על הכביש 6, היית צריך להתפלל. מה נכנסת לתוך חורבה? מה אתה מחפש בחורבות? אמרתי לו, מתיירא הייתי שמא יפסיקו בי עוברי דרכים. פחדתי, אני עומד בדרך, מה פתאום עוצר מכונית אחת, אומר, סליחה, עובר שם הסוס עם עגלה, מפריע לי, רעש, ענייני, מסעיות, אני רואה מקום מקום שאני יכול להתרכז בשקט. לא רוצה לעמוד על הדרך, לא רוצה לראות אנשים מול העיניים, רוצה להתפלל רגוע. סתם דרך אגב, אנשים באים לבית הכנסת, מחפשים מקום, כל אחד מחפש מקום ליד החלון. שמה אתה צריך מקום ליד החלון? כי הוא מחפש שיפסיקו אותו עוברי דרכים. רוצה לראות מה נשמע בסביבה, הכל בסדר, איזה מסעית פורקת סחורה, מי נגד מי, מי הגיע בתשע, מי ברבע לתשע. הוא צריך להיות במייסט, צריך להיות במצב מה שנקרא. הוא אומר, אני לא מעניתי, אני מתפלל, צריך להתפלל, לא מעניתי מה נעשה בדרכים. זהו, טוב. אמר לי אליהו הנביא, היה לך להתפלל תפילה קצרה, אם אתה פחד שיפסיקו אותך, תפלל תפילה קצרה. הגמרא בהמשך, בדף חפתת, מביאה הגמרא, שיש תפילה שנקראת הביננו. זה תפילה שכוללת מעין 18, והכוללת הזאת כל ברכה וברכה. יש שמה, הגמרא כוללת, הביננו השם אלוקינו לדעת דרכיך, ומולת לבבינו ליראתך, ותסלח לנו. ואחרי זה כל התפילה מופיע פה בקצרה. אומר לו, אם אתה פחד שיבלבלו אותך, תתפלל תפילה קצרה. אומרת הגמרא, באותה שעה אמר רבי יוסי, למדתי ממנו שלושה דברים. אליהו הנביא לימד אותי שלושה דברים. אני לא נכנס לשאלה איך אפשר ללמוד מאליהו הנביא, הרי אליהו הנביא נמצא בשמיים ותורה לא בשמיים. טוב, אז תלמדו את הגמרא בסיבוב הבא של הדף היום, תשאלו את הרב מונק. אבל בכל אופן, אומרת הגמרא, הוא למד ממנו שלושה דברים. מה הוא למד? למה הדבר ראשון שלא נכנסים לחורבה, ודבר שני הוא אומר שצריך להתפלל בדרך, ושלוש שמתפלל בדרך, מתפלל תפילה קצרה. אומרת הגמרא, שאל אותו אליהו הנביא, ומה קול שמעת בחורבה? שמעת איזה קולות? אמר לו כן. שמעתי בת קול שמנהמת כיונה, ואומרת, אוי לבנים שעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את החלי, והגליתים לבין אומות העולם. אמר לי אליהו הנביא, חייך וחיי ראשך,
לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום שלוש פעמים אומרת כך. חשבת רק במנחה? כל יום שלוש פעמים ביום אומרת כך. מה אומרת? ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ובתי מדרשות ואומרים יהי שמי רבה מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, מה לו לאב שהגלה את בניו ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. עד כאן דברי הגמרא, הגענו לנקודותיים. טוב, דבר ראשון למדנו מכאן כמה וכמה דברים מעניינים. שלוש פעמים בלילה הקדוש ברוך הוא שואק כארי, והשאגה הזאת כוללת אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם, החרבתי את ביתי, הגליתי את בניי. ביום זה בא בתור קול של יונה. נו, כל אחד שקורא את הגמרא הזאת שואל למה עושים החלפה, למה בלילה הקול הוא קול של אריה ולמה ביום זה קול של יונה. כל אחד שקורא את הגמרא שואל אותו מה פשר דבר ומה התשובה לכך. אז ראיתי אחד שאומר תשובה פרקטית, פרקטי, אני לא כל כך מבין בעולם החי, אבל הוא אומר שהאריות ביום יושנים. כך הוא אומר, האריות חורפים בין 18 ל-20 שעות ביממה. כן? ככה הוא אומר. 20 בין 18, הם ערים 6 שעות, וה-6 שעות שהם ערים זה דווקא בלילה. כך הוא אומר. היונה, בדיוק להפך. היונה בלילה ישנה, ביום היא עובדת. זה יש ראיה מהשילוח הקן. מתי שונסים שילוח הקן? רק בלילה. למה? כי ביום יש דוגר על הביצים הזכר, לא הנקבה, ונאמר שלח תשלח את האם. מתי מגיע האם? כשיורד את החשיכה, אז מגיע האם והיא מחליפה את האבא. היא עובדת כל היום, ואילו לכן זה חיים כמו זוג יונים. היא עובדת כל היום ומביאה את המשכורת, ורק בלילה היא נמצאת עם הילדים. זה פחות או יותר החלוקה. אז מילא אומר, אז לכן אתה שומע את היונה מתי? ביום, כי היא נמצאת ביום. היא בלילה נמצאת בקן, ואילו את האריה מתי אתה שומע? בלילה. נו, אמרתי את זה מקודם בשיעור, אז אחד אומר לי, זה פסוק מפורש בבורכי נפשי, על לגבי אריה. מה כתוב אצל בורכי נפשי? כתוב בפסוק, תשת חושך והיא לילה. בוא תרמוס כל חייתו יער. מתי זה? בחושך. ואז מה קורה בחושך? הכפירים השואגים לטרף לבקש מאלוך להם. מתי זה קורה? תשת חושך והיא לילה. ביום הם חורפים, בלילה מתחילים לשוג, רוצים טרף, אז זה רק ביום. ואחרי זה מה קורה? אחרי זה תזרח השמש, זורחת השמש, מה הפסוק הבא? יאספון, ואל מעולם ירבזון. אחרי שזורחת השמש, אומר אריה, עבדתי כל הלילה, עכשיו נכנס ל-18 שרות של חרופ, מה שנקרא, גמר איזה ג'ירפה, גמר איזה זברה, יסטר קנר שלופן ביזר אבנטוק, ברוך השם מחר יכול לחרופ עד מחר בבוקר. נו, אז אם ככה רצה להגיד אותו יהודי, זה הפשט, אריה שואג בלילה, למה? כי השואגים שואגים הטרף, מתי? בלילה, ברוך השם. היונה, היונה מתי עובדת? ביום. אז כל אחד שואג בזמן שלו, בסדר גמור. רבותיי, בא הספר לששון ולשמחה, ורוצה לחלק את זה בחלוקה אחרת. הוא אומר, השאגה של האריה זה על בית ראשון. למה השאגה של האריה כבית ראשון? הוא אומר, כיוון שבבית ראשון היו חמישה דברים מעבר למה שהיו בבית שני. היה ארון ולוחות ואורים ותומים. כל זה לא היה רוח הקודש. כל זה לא היה בבית שני. ולכן אומר, בבית ראשון שהיה בית המקדש אלימה, היה בכוח חזק, אז השאגה עליה הוא שאגה של אריה. בבית שני הוא אומר שכבר היה פחות כוח ממה שהיה בבית ראשון, שם השאגה היא, אמנם שאגה, אבל שאגה של יונה. אלה הדברים שאומר הספר לששון ולשמחה. אפשר להביא לו ראיה לדברים שלו, למרות שזה לא מסתדר עם המשך הגמרא, אבל הגמרא אומרת שבבית ראשון האש שהייתה רבוצה על המזבח, באיזה צורה הייתה? אריה. אז אם ככה אתה יכול לומר שבבית ראשון השאגה הייתה של אריה, כי זה קשור לאריה, אבל בית שני הייתה רבוצה כמו כלא, אבל זה לא כל כך מתקשר ליונה. אבל בכל אופן, לגבי הבית הראשון אפשר לחבר את זה. בא בן יוידע ואומר תשובה משלו. בן יוידע אומר, אדוננו הבן איש חי, תשובה מאוד יפה, פשוטה וגאונית. אומר הבן איש חי, אריה גימטריה 216. 216 אריה זה אותיות יראה. אריה גימטריה גבורה, גם גבורה 216. אומר, הלילה זה זמן תקבור את הדינים. הלילה זה זמן של דינים, תוקף הדינים.
לכן כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא דן את אומות העולם. מתי הוא דן אותם? בלילה. למה? כי זה זמן תגבור את הדינים, אז הוא דן אותם. אז הוא אומר, בלילה שואג האריה, כי זה מידת הדין, מידת הגבורה, להכניס עירה, זה המידה של הלילה. היום זה מידת החסד, כמו שנאמר להגיד, בבוקר חסדך, החסד נמצא בבוקר. לכן היונה זה חסד. למה היונה זה חסד? כי היונה בגימטריה כמה? 71. עם הכולל? 72. וכמה חסד בגימטריה? 72. אומר הבן יהוידע, לכן בלילה שזה מידת הדין אז שואג האריה, שזה מידת הגבורה, גימטריה 216, והיונה בבוקר, כי בבוקר זה מידת הרחמים, וזה חסד. ולכן הוא אמר, החסד, חסד כל כל היום, לכן זה היונה, והיונה המידה שלה היא מידה שמסמלת רחמים. טוב, עד כאן דברי הגמרא, דבר נפלא. מה כל זה קשור לעניין שלנו? מה זה קשור לימים האלה? בגלל שהשולחן ערוך לומד הלכה. שולחן ערוך, סעיף א', אומר השולחן ערוך, אותו דבר תמצאו בטור כמעט מילה במילה. המשכים להתחנן לפני בורו, אחד שקם, משכים, אני מדבר משכים, לא אלה שקמים ב-11 ו-12, יש גם כאלה משכימים, אתה שומע אותם ב-12 אומרים, הנותן לסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. רק ב-12 הוא מתחיל להבחין בין היום. אני מדבר על אלה שמשכימים, אתה מוצא אותם כאן בשיעורים דף היום, ברוך השם, ב-4:30, ב-4, אתה מוצא אותם, יש אנשים שמשכימים. המשכים להתחנן לפני בורו, יכוון, אומר השולחן ערוך, לשעות שמשתנות המשמרות. תמיד אם אתה רוצה לדעת מתי זה זמן העיתים שהרחמים מקובלים, בסוף השמורת ראשונה, בסוף השמורת שנייה ובסוף השמורת שלישית. זמן סיומי המשמרות הוא זמן מסוגל לעוד. כך כותב השולחן ערוך, ואותו דבר כתוב בטור. ואומר הטור, שבאילו הזמנים הקדוש ברוך הוא נזכר לחורבן הבית ופיזור ישראל שבין האומות, זה מה שאמרנו שהקדוש ברוך הוא שואג כארי, על מה הוא נזכר? אוי לבנים שגלו, אוי לשהחרבתי את בית המקדש, אוי לאב, כל זה, והתפילה שהתפלל אדם באותה שעה על החורבן ופיזור עם ישראל בגלות רצויה וקרובה להתקבל. מגלה לנו הטור שתפילה בזמן של שינויי המשמרות קרובה להתקבל. למה? כיוון שזה הזמן שהקדוש ברוך הוא מקונן על חורבן הבית. בזמן שהקדוש ברוך הוא מקונן, אתה מתפלל כנגדו. ראיתי באחד הספרים שאומר, זה מה שכתוב בפסוק, שפחי כמים ליבך נוכח פני השם. מתי תשפוך את הלב שלך? נוכח פני השם. מתי שהקדוש ברוך הוא שופך את הלב שלו, תשפוך אתה נגדו את הלב שלך. וזה הזמן הראוי להתקבל. טוב, עד כאן הביאור בדברי הגמרא. אנחנו רוצים קצת להיכנס לדברי הגמרא, קצת בעזרת השם, להסביר את זה בדרך הדרוש ובדרך העמקות. בוא נראה בסייעתא דשמיא כמה ביאורים יפהפיים על הגמרא הזאת, ובסיום נחזור בחזרה לענייני תשעה באב. המלבים, במקום שבכלל לא קשור לעניין הזה, המלבים בפירוש בפרשת בראשית, שהתורה אומרת שהאדם נתן שמות לבעלי חיים, וכל שם שנתן האדם לבעלי חיים, כך קראו לו, כמו שכתוב בתורה, וייצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו, זה השם שלו. שואל המלבים שאלה מאוד יפה, אבל אני הייתי רוצה ללכת דווקא אל המלבים מכיוון הפוך. ישנו מדרש, המדרש מספר שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא הולך לברוא אדם, שאלו המלאכים, מה זה? מה זה האדם הזה? הולך לברוא אדם? מה? נעשה אדם? מה זה האדם הזה? תשובה פלאית שאמר הקדוש ברוך הוא, אמר להם, האדם הזה יודע לקרוא שמות לבעלי חיים. כך כתוב במדרש, יודע לקרוא שמות. אמרו המלאכים, מה הבעיה? תביא לנו, אנחנו גם יודעים לקרוא שמות, תן לנו, תעביר לנו, תן מה? מה שאתה רוצה, אנחנו קוראים שמות, תן לנו, אנחנו קוראים שמות. טוב, שנברא האדם, והקדוש ברוך הוא הביא לו את כל הבעלי חיים, לפני זה שאל את המלאכים, זה מה קוראים לו? לא יודע. תקראו שם, תקראו לו עמקור, אבל תקראו, לא, לא יודעים זה, איך תקרא את הדירן? תקרא שמות, לא, אין שמות. מה? אומר את האדם, מה זה? אמר, זה ראוי להיקרא סוס. סוס. למה סוס? למה קוראים לו סוס? מה? בגלל שהוא סס, הוא צוהל. הסוס צוהל. אז להיות והוא סס ושמח מלשון יסיס,
אז הוא צועל, קוראים לו סוס, הוא סס ושמח, בראבו. ומה קוראים לו? חמור. למה הוא חמור? כי הוא חמור. מה זה למה הוא חמור? חמור, מה אתה שואל למה הוא חמור? לא, הוא חמור כי הוא כולו חומריות. או, ברוך השם. הם הבינו עכשיו שזה לא שמות, אחד ממציא שמות, המציא. השמות האלה מבטאים מהות. זה מה שכתוב בפסוק. וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו, הוא ידע לדעת את העומק. יופי. גומר לקרוא לכל בעלי חיים, וידוע לכולם שלדגים הוא לא נתן שמות, כי הדגים לא יצאו החוצה מהמים. אז דגים אין שמות. כל השמות שאתם קוראים היום זה שמות שדייגים קראו להם. כך כתוב בחז"ל, רבנו בכי אומר. שמו דייגים, הרד"ק אומר, שכל אחד במקום שלו קרא לדג הזה מה שהוא. אם אתה קוראים נסיכת הנילוס, אחד קרא על שם חמותו. אבל לא שזה מבטא משהו, כל אחד קרא לזה שמות. אין דגים, אין שמות. בסדר גמור. האדם שואל אותו הקדוש ברוך הוא, ואיך קוראים לך? איך קוראים לך? אומר לי, אדם. הוא. למה קוראים לך אדם? אומר לו, כי אני נבראתי מאדמה. וואה. אדם. נו, קוראים לו אדם כי הוא נברא מן האדמה. שואל המלבים, תגיד, הסוס מאיפה נברא? מג'לי? גם מאדמה. וההיפופוטם? מפודינג? גם מאדמה. אדם מה שיקרא לאדם, אדם א', היפופוטם אדם ב', סוס אדם ג', כולם מאדמה. כל מי שנברא מאדמה יקראו לו אדם. אומר, אני אדם, כי נבראתי מאדמה. אומר, למה? הסוס מאיפה נברא? ממה? מהיאור? יש אמנם סוס יאור, אבל הוא חמור, הוא נברא מאדמה. לא, אז מה אתה קורא לו? הוא סוס כי הוא צומר, הוא שמח, ואתה אדמה כי אתה מטה. הוא אומר, גם הם מאדמה. את התשובה הזאת נבראתי מאדמה. כולם נבראו מאדמה. שאלת המלבים, שאלה נהדרת. מה, מה? שמה? נכון, כי הוא כולו חומרי. כן, אבל שהוא אומר, אני אדם, כי נבראתי מהאדמה, זה תשובה שלא עונה. הוא אומר, אני אדם, כי המטרה שלי נבראתי מהאדמה, ואני אדמה לעליון. המטרה שלי להיות דומה לקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים המפרשים, זה תשובה. אני אפר, כמו שאנחנו אומרים בעזרת השם, בעוד 8 שבועות, נגיד בראש השנה, אדם, יסודו מאפר, בסופו לאפר, כולם בוכים שם. הוא אומר, כולם בוכים. מה, מה אתה בוכה? אם היית אדם יסודו מזהב וסופו לאפר, היית אומר, תראה, נבראתי מזהב ואני הולך להיות זיבזיב. אם היית אדם ואתה היית זיבזיב וחזר לזיבזיב, נו, אז מה קרה? מאיפה שבאת, לשם אתה חוזר. האם אתה אומר לי, אני אדם, כי נבראתי מחול ואני המטרה שלי להיות דומה לאלוקים, הבנתי, אדמה לעליון. אתה אומר, אני אדם, למה? כי נבראתי מהאדמה, גם הסוס נברא מהאדמה, הוא שואל. גם החמור נברא מהאדמה, כולם נבראו. מה זה מסמל אותך במה שאתה מיוחד? אתה צריך להגיד מה אתה מיוחד. אומר המלבים תשובה, נהדרת. האמת היא זה כתוב בזוהר בשורה אחת, ומעניין שלמה הוא לא מביא את הזוהר הזה, אינני יודע. אומר המלבים, שהקדוש ברוך הוא ברא את הסוס, הוא ברא אותו מהאדמה. מאיפה הוא ברא את הסוס? איפה שהוא ברא אותו, לא יודע איפה. תחליטו, הוא ברא אותו בתל אביב. טוב. האדמה של תל אביב הוא ברא. בסדר גמור. הראש של האדם נברא מאיפה? מהר המוריה. כך כתוב, מקום המזבח. נו. החלק האחורי שלו, מבבל. עד יש... איפה הסוס נברא? אני לא יודע, איפה שהוא נברא. החמור מאיפה? בחאן יונס. אמרנו, שם ברא את החמור. הוא לא לקח חמור רגל מחאן יונס ורגח מהבודיס. שום דבר, איפה שהוא הוא לקח אותו, משם הוא ברא אותו. לא יודע להגיד לכם איפה, בית צפאפה, משם הוא לקח את החמור. בסדר גמור, בראבו. איפה הסוס? מאיפה לקחת הסוס? איפה אתה תיפופוטם? איפה שעשה? אין לך מקום מסוים איפה שהוא ברא אותו. אומר המלבים, אבל שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, מאיפה הוא לקח את האדם? מכל העולם, לקח מפה גרגיר, משם גרגיר, מפה גרגיר, משם גרגיר, מאיפה? יש אם מיוגוסלביה, מאוסטרליה, מבריטניה, מהונגריה, מכל מקום שיש לך, הוא לקח מכל מקום, וגם מהארץ הוא לקח מכל מקום. לקח גרגיר מתל אביב, גרגיר מחיפה, גרגיר מנתניה, מקריית ספר, מכל מקום, ומזה הוא עשה אדם. זאת אומרת שהוא לקח גרגיר גם מהמקום שעשו את הסוס. ולקח גרגיר גם מהמקום שעשו את החמור, ולקח גרגיר גם מהמקום שהיפופוטם, ולקח גרגיר גם מהמקום שעשו את הנחש, ומזה הוא עשה אדם. אומר אדם, אני ראוי להיקרא אדם, למה? כי נבראתי מאדמה. אז מה המעלה שלי? כל בעלי החיים נבראו מאדמה נקודתית, במקום שהוא נברא, זה הכל, אין יותר. אני, לקחו אותי מכל העולם כולו, ברו אותי מכל העולם כולו. אז אני ראוי להיקרא אדם, למה? כי אני נבראתי מכל העולם, מה אני מרוויח מזה?
אומר המלבים שכל כוחות הבעלי חיים שבעולם נמצאים בתוך האדם. אז האדם כולל את כל הכוחות שנמצאים בכל היקום, נמצאים בו. פלא מופלא, שהוא לא מביא זוהר, שרבי אלחונון וסרמן מביא אותו, וכבר הבאנו את רבי אלחונון וסרמן הזה, כמה פעמים. בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר נעשה אדם, אומר רש"י, למי הוא אמר נעשה אדם? פנה למלאכים, אבל לא זה מה שאומר הזוהר, כך מביא רבי אלחונון וסרמן. הוא פנה לכל מי שנברא עד עכשיו, כל הנבראים שנבראו עד עכשיו, ואמר רבותיי, כל אחד נותן את חלקו, וביחד אנחנו מייצרים בן אדם. נעשה אדם. אז כל אחד נתן את החלק שלו, אומר רבי אלחונון וסרמן. הוא לא מביא זוהר, אומר את זה מעצמו. מה הוא רוצה להוכיח מזה? יש לו כמה רעיונות נפלאים, אנחנו לא ניכנס להסביר אותם, יש לו הסבר על הגמרא עם הפושקנצה, מי שזוכר את הגמרא עם הצפרדע, בגודל של 60 בתים, אז הוא מדבר על ה-60 כוחות, בין הדברים שלו, בתורה הוא כותב למטה הערה. ועל פי זה תבין את הגמרא בברכות דף ג', אומרת הגמרא בברכות דף ג', דע לך, שלוש משמרות אבי הלילה, והכל משמר הוא משמר, קדוש ברוך הוא שואק כארי, איך תדע מה המשמרות? משמרת ראשונה, חמור נוער. משמרת שנייה, כלבים צועקים. מה זה? אומר המלבין, אתה רוצה לקום באמצע הלילה. חצות לילה אקום להודות לך, אתה רוצה לקום באמצע הלילה. אתה הרי בן אדם. מרגע אחד, אני אקום בחצות לילה? בני אדם חורפים עכשיו, מה אתה בחייך? מה אתה קם באמצע הלילה? תישן, אדם צריך לישון 8 שעות, מה אתה קם עכשיו? הלכת לישון ב9? תישן 8 שעות, תקום בעזרת השם ב6. תקעו ב5:30, מה אתה קם עכשיו? אומר לך התנא, שמע, החמורים כבר קמו. חמורים כבר קמו. אם החמורים קמו, אתה יכול לקום. למה אתה קם? אומר, בני אדם יושנים. אומר, נכון. אבל בבן אדם עצמו מה מונח? מונח חמור, אומר, החלק של החמור שלך כבר קם, אתה יכול לקום, אין בסדר גמור. אומר, משמרת שנייה, כלבים צועקים. תקעו משמרת שנייה, מה אתה קם ב3? אומר, מה אתה קם ב3? תשען עד 5:30, חלות, תשמע חביבי, הכלבים כבר התעוררו. אם הכלבים התעוררו, יש בך כלב. אם יש בך כלב, גם הוא התעורר. אומר המלבים, וכך זה כל מה שחזל אומרים לך, ושולחים אותך ללמוד בבעלי חיים, זה הכוונה. רבי יהודה בן תמה אומר, הווה קלקה נשר, רץ כצבי, גיבור קרים, מה הוא שולח אותך ללמוד בעלי חיים? אומר, יש לך את זה, אז תלך ללמוד מהם. שלמה המלך, מה אומר לך? לך אל הנמלה. הצל אומר, למה שלך לנמלה? הנמלה בן קובה אליי הביתה כל יום. אני צריך לשים עליה ריסוס, אומר, אני צריך ללכת אליה, היא בן קובה לביקור. מגיעים כל קיץ, הם מגיעים להקות במבורת יוסף. אתה צריך להזמין את יעקובוביץ' ובניו שיעשו לך ריסוס. למה צריך ללכת לנמלה? אומר, לך לנמלה הצלע, מה? כי יש בך את הכוח הזה. אז זה נמצא אצלך. אומר המלבים, כל מה ששולחים אותך לבעלי החיים, כי זה נמצא בך. עד כאן מלבים. רבותה, אני רוצה ללכת לפשט נוסף בסייעת הדשמיה. והפשט הנוסף מופיע בספר שנקרא עיני יצחק, וכמעט אותו דבר, ממש כמעט אותו דבר, מופיע גם בספר שנקרא עוללות אפרים, של בעל הכלי יקר. אנחנו בעזרת השם רוצים לבאר את הדברים, אולי נוסיף לזה קצת, כדי לתת לזה קצת יותר צבע. אומר הספר עיני יצחק, מופיע בעין יעקב. אומר הספר עיני יצחק, שלוש משמרות הווי הלילה. העולם הזה קוראים לו לילה. למה העולם הזה קוראים לו לילה? כך אומרת הגמרא, כל העוסק בתורה בעולם הזה שהוא דומה ללילה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד לעולם הבא שהוא דומה ליום. כך אומרת הגמרא, פירוש הדבר שהעולם הזה קוראים לו לילה, זה השם שלו. שלוש משמרות אבי הלילה, רבותיי, אומר הספר עיני יצחק, יש כאן תוכחה נוראה. אדם מחולק לשלושה חלקים. מה הם שלושה חלקים? יש לו חלק מהחיים שלו, אמרנו העולם הזה נקרא לילה. חלק מהחיים של האדם הוא דומה לחמור, חלק מהאדם הוא דומה לכלב, וחלק אישה מספרת עם בעלה. מה פירוש הדבר? אומר הספר עיני יצחק, החלק הראשון של הילדות והנאורים נקראים ימי עלייה, החלק השני נקראים ימי עמידה, החלק השלישי נקראים ימי זקנה. אומר הספר עיני יצחק, רבותיי, ימי הבחרות של האדם הם כמו חמור. מה זה חמור? חמור זה חומריות. אדם רודף בתחילת חייו כדי ליהנות מהעולם הזה. אני לא מדבר על לומדי תורה, לא מדבר על עמלי תורה, שמשקיעים את כל כולם בלימוד תורה. אני מדבר על אנשים רגילים, מגיעים לגיל הבחרות. מה עושה בחור שאין לו תורה ואין לו חיבור אל התורה הקדושה? מה הוא עושה? טיולים. ברוך השם, נוסעים
לגואה, אחרי זה חוזרים לגאה, הולכים לשטוף את הראש, בסוף חוזרים בלי ראש בכלל. כל מיני דברים, איפה הם מצאים? אונולולו, מהודו ועד כוש. נסע לשטוף ראש, כמה יש לשטוף ראש? אפשר לחשוב כמה מה לוקח לשטוף ראש. 10 דקות, בתשעת הימים זה פחות מחצי דקה, מה יש לך שם לשטוף כל כך הרבה? נוסעים לשטוף, חוזרים אחרי 3 שנים, שטפו את הראש בן פורת יוסף. חוזרים, מתחילים לדבר אל עצמם, פתאום נהיו רכבות, כל מיני דברים. לקחו שם גרץ וקרץ וכל מיני דברים, וחוזרים מסטולים, אתה פוגש אותם אחרי זה, אפילו לא יודעים איך קוראים להם בכלל. שטפו את הראש, באמת. חזרו, מה שנקרא, ירקות שטופים. בן פורת יוסף. אומר העיני יצחק, השליש הראשון של האדם הוא כמו חמור, רץ אחרי חומריות כל הזמן. ברוך השם, גמר שליש, מתחיל השליש השני. מה זה? כלב, כלבים צועקים. מה זה כלבים צועקים? זה המרדף אחרי פרנסה. למה מרדף אחרי פרנסה נקרא כלב? אני אתן תוספת לדברים שלו. אומר הספר עיני יצחק, ידוע לכולם שהזוהר מעביר ביקורת נוראה על אנשים שבראש השנה מבקשים בקשות פרטיות. ישנם אנשים שמתפללים לקדוש ברוך הוא, עוצמים עיניים, מתנענים, אומרים בונו של עולם, וכן תן פחתך השם אלוהינו, הוא כבר מעכשיו הוציא את המחזור כמו שצריך לעשות, יש לו עוד 8 שבועות עד ראש השנה, ובעזרת השם עומד בדבקות, וכן תן פחתך, וכן תן כבוד השם לעמך. מה הוא מבקש וכן תן פחתך? כמו שעולם שכולם יפחדו, בעזרת השם תשפוך על עם ישראל מלא כסף, שלא יחסר להם כסף, כל אחד בעזרת השם, שהנקודות במס הכנסה ירדו, ובעזרת השם נעשה הרבה בוכתות בעזרת השם, שאריאלה תתקשר אליי בעזרת השם. יש לו מבקש, וכן תן פחדךו, הכל נמצא בתוכו, בפחדךו הזה. וכן תן כבוד השם לעמך, כמו שם, כבוד, אתה יודע מה זה כבוד? ממה מקבלים כבוד? כסף, או תן כסף, יהיה כבוד בעזרת השם. פיין? אז מה כל הבקשות שלו? אומר אחד האדמו"רים, אמר, תיקח את כל הבקשות של עם ישראל, מה זה? תסחוז אותה, מה יוצא החוצה? כסף! אבל אמר רב, אז יש מעלה. כשתיקח את כל הכסף של עם ישראל ותסחוט אותו, מה יוצא? מצוות! ככה אמר אותו אדמו"ר. הזוהר כותב שבשעה שאדם עומד בראש השנה ובקש מהקדוש ברוך הוא בקשות בפריות, פתיות, איך הוא קורא לזה? כלבין המצפחים ואמרין הב הב. כלבים צופחים ואומרים הב הב, תן, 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 תן. אומר משמרת שנייה, אדם עובד כמו כלב. כמה הוא אומר? מה? כסף. רוצה כסף, עוד כסף, עוד כסף, עוד כסף. ראיתי אולי הוא עצמו אומר את זה. הוא אומר שהסיבה הזאת שאדם רץ אחרי כסף, הוא אומר זה כמו כלב במלונה. כלב במלונה מוכן לרוץ על הבעל הבית שלו, לרקוד מסביב לבעל הבית, שומר עליו, גם דובח שמישהו, הכל הוא עושה. מה נותנים לו בסוף? עצם, בונזו. הוא מבסוט, קיבל בונזו. אומר אדם עובד כמו חמור, אבל הוא לא נהנה מהכסף שלו. למה הוא לא נהנה? הוא שם תוכנית חיסכון. חיסכון, הכוח לקשיש, הכוח לבקשיש, לפנסיה. הוא עושה חשבון, אומר. אני בעזרת השם גיל 70 יוצא לפנסיה. אני ארצה ללכת לגור בבית הורים, איך קוראים לזה? דיור מוגן. איך לגור דיור מוגן? אתם יודעים כמה עולה דיור מוגן? 15,000 שקל בחודש עולה דיור מוגן. נו, תעשה לך חשבון, 180 שקל לשנה. 180 שקל לשנה. תעשה חשבון, אם אני חי בעזרת השם 30 שנה. אני חי, דיור מוגן, חיימים, אתה מוגן, לא? אתה חי שם 30 שנה. 70 אני נכנס, 100 אני יוצא. כמה כסף אני צריך? עם 180,000 אני צריך לשנה. 30 שנה כמה צריך? 5,400,000. אז שמים בצד כוח הקשיש, כוח הבקשיש, מה שנקרא ליתר ביטחון. ברוך השם, שם הכסף, לא נהנה מזה כלום. מתי ייהנה? בעזרת השם, אוטוטוט יוצא לפנסיה, ישים רגל על רגל, יושב ליד הבריכה, יספור את האוטובוסים שעוברים ברבי עקיבא. בראבו, נפלא ביותר. א' כל, מי אמר לך שאתה תספור אוטובוסים? יכול להיות שאתה תלך לפני שהאוטובוסים יגיעו. מי אמר לך? אולי אתה תמות בגיל 65, ואז יהיה יקבל עוד 2,000,000 ביטוח חיים. ואז אשתך, בעזרת השם, הבעל החדש תהיה בדיור מוגן. נו, מה יצא לך מכל מה שחסכת? עבדת כמו חמור, לא נהנית, והגיע יוק לחתן החדש עם הפרפר, ונוסעים לצרפת לעשות חיים משוגעים, וסייעתא דשמיא. נו, בראבו, עבדת כמו כלב, ומי נהנה מזה? באה, כמו שאישה מספרת עם בעלה, עם החדש. עם החדש, בעזרת השם, תספר אישה. אומר הספר עיני יצחק, העולם מחולק לשלושה חלקים, 3 משמרות עד הלילה. משמר אחד, מה זה? חמור נוער, חומריות, ריצה אחרי החומר.
משמרת שנייה כלבים צועקים, מה? כסף, פרנסה, עוד ועוד לקחת עוד. משמרת שלישית אומר, אדם שזוכה להגיע לזקנה, אישה מספרת עם בעלה, לא ככה? אתם רואים את כל הסקנים, הולכים ביחד לסופר, הבעל והאישה ברוך השם, הולכים ביחד לקופת חולים, יש הרבה זוגיות. מגיל 70 ומעלה, אתה רואה איזה פריחה מחודשת ברוך השם, חדש ימינו כקדם. למה? גם החומריות הלכה, וגם ברוך השם הכסף יש בתוכנית חיסכון. אז יש עוד זמן, כשהוא עובד, אשתו אומרת לו מה, שאומר, אז אני, אין לי זמן, תבוא, תרשמי הכל, בעזרת השם בגיל 70 נדבר, תרשמי הכל צפוף, נדבר אחר כך. עכשיו אומר ברוך השם, עבודה כבר אין, זרקו אותו ברוך השם, קיבל פיצויים, הכל בסדר גמור, חומריות כבר אין לו, רגוע. אומר הספר עיני יצחק בר רבי אליעזר הגדול ואומר לך, אדוני, שלוש משמרות אבי הלילה. תיזהר חביבי, האדם מחולק לשלושה חלקים. בשליש הראשון הוא רץ אחרי חומריות, בשליש השני הוא רץ אחרי כסף, בשליש השישי אישה מספרת עם בעלה, שלא תחשוב, שתגיד, אני עסוק בחומריות עכשיו, אני עכשיו עסוק בכסף, שלא ייווצר מצב כזה. הקדוש ברוך הוא שואק כערי ואומר לך, אדוני, שלא יעבור יום אחד בלי לימוד תורה, שלא יהיה מצב בכל מצב, גם שאתה בחינת חמור, גם בחינת כלב, גם שאתה רץ אחרי תאוות וגם שאתה רץ אחרי פרנסה, תמיד אתה צריך להיות בבחינה הזאת שיהיה לך לימוד תורה. מגיע הזמן של אישה מספרת עם בעלה, זה גיל זקנה. גיל הזקנה הוא אומר, זה הזמן הכי טוב לשבת ללמוד. למה? ברוך השם, פרנסה יש, יש לך פנסיה, ברוך השם, תאוות כבר אין, אז אם אלה מה נשאר לך? אומר, זה פירוש הדבר, אישה, תינוק יונק משדי אמו, זה התורה. למה? כי כתוב פסוק, וחז"ל דורשים עליו, דדיך ירבו בחולת, אומרים חז"ל, זה התורה הקדושה, שתינוק בכל זמן שיונק מוצא בו טעם, ככה אדם בשעה שלומד מוצא בו טעם. אומר, מגיע לגיל המבוגר, אומר, שלא תגיד, די, עזוב, אני עד 70 לא עשיתי כלום, אני כבר הולך לשחק שש בש. אומר, לא, תדע לך שאתה יכול ללכת לעסוק בתורה, תינוק יונק משדי אמו, אתה יכול עכשיו לנוק כי התורה נמשלה לחלב, ואתה יכול לקבל תורה, שלא תגיד, די, הגעתי לגיל הזקנה. זה הזמן, ברוך השם, באמת, יש הרבה כוללים ברחבי הארץ. כוללים לבלבטים, בכל מקום שאתה מסתובב בארץ. בבני ברק יש כמה כוללים, ויש לך בתל אביב כמה כוללים, בפרדס קץ יש כוללים, בירושלים יש כוללים לבלבטים. מאות אנשים יושבים ולומדים, יעשו לגיל פנסיה, ויש אפילו כוללים לצעירים גם כן, לא שאנשים מבוגרים, אלא צעירים, אדם שיצא בגיל 60, 65 יצא לפנסיה, והוא צעיר או פנסיונרים צעירים, ברוך השם יושבים ועומדים, מ-9 בבוקר עד 1 בצהריים, מ-4 עד 7, ואחרי זה כולל ערב, אנשים ברוך השם יושבים, יש כולל כזה חמדה צבי, נמצא ברחוב בן זכאי, ברוך השם יושבים והוגים שם כל היום בתורה, ברוך השם מלא עד אפס מקום. אומר הספר עיני יצחק, זה הקטע האחרון של אישה מספרת עם בעלה, גם אז אתה יכול להיות בחינה של תינוק יונק משדי אמו. טוב, רבותיי, נלך לפירוש השלישי שיתחיל לחבר אותנו אל הימים האלה. בא המהר"ל, נצח ישראל, פרק י"ח, ואומר המהר"ל דבר נפלא. שלוש משמרות אבי הלילה, על מה הולך שלוש משמרות אבי הלילה? שלוש המשמרות האלה הולכים על ענייני הגלויות. ישנם שלושה סוגים של גלויות, אומר המהר"ל. יש גלות אחת שנמשלה לחמור. מה לחמור? הגלות של חמור פירוש הדבר שמאמיסים עליך מסעות, מאמיסים עליך עול. זה הגלות שנקראת בשם חמור. זה הבחינה של בבל. בבל הטילו עלינו מסעות, לא הרגו בנו, אלא פשוט הטילו עלינו מסעות, והמסע הזה נמשל את הגלות הזאת לגלות של חמור, מאמיסים עליך עול. זה הגלות הזאת. אני רוצה להוסיף על דברי המהר"ל, דובר נוירו, שראיתי היום. על הפסוק על צווארינו נרדפנו, מופיע במגילס איכו, מצאתי דובור ניפלו בילקו שימויני תהילי מזמור קוף למד זי. המזמור הזה זה על נהרות בבל, שם ישבנו גם בחינו. אומר המדרש, אני מקריא בפניכם, נשא נבוכדנצר הרשע את עיניו וראה אותם, את עם ישראל גולה. אמר לעבדיו, נבוזרדן והחיילים שלו, מפני מה הללו הולכים בקוי מוסקופו? הולכים לגלות, כולם הולכים עם גב זקוף? מה זה הדבר הזה? הולכים לגלות, צריך לכופף להם את הצורה. צריכים לכופף אותם. מה זה הולכים בגב זקוף? נו, אמר להם, בקשה לכופף את כולם. באוי סוי שאור, הביאו ספרים ועשו אותם חמת ומילאו אותם חול. שמעתם? הביאו ספרים, עשו אותם כמו בלות. מה זה בלה? יש כזה סקים כאלה, מכניסים חול, לקחו ספרים, עשו אותם בלות, ושמו אליהם על הגב. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי? ספרים, עשו אותם בלות? מה זה הדבר הזה?
לקחו ספרים, עשו בלות ושמו להם על הגב. רבותיי, ראיתי היום משהו, קיבלתי צמרמורת. המפרשים ויאלקו שימויני מפנים לתרגום במגיל הסכו. על הפסוק הצברנו נרדפנו מסופר במגיל הסכו, כך מביא התרגום. שאותם אנשים של נבוכד נצר לקחו ספרי תורה, אורות של ספרי תורה, קשרו אותם ועשו מהם בלות, מספרי תורה, ומילאו את העיריות של הספרי תורה, מילאו את זה בחול, וזה שמו אליהם על הגב. וזה מה שהם צעקו על צווארנו נרדפנו, אומר המדרש יאלקו שימויני, מיד נטלו מסוי והניחו על כתפם עד שנכפפה קומתם, התכופפו מרוב חבילות ששמו עליהם, ואמרו על עצמם על צווארנו נרדפנו, ובאוי סוישו גולי גאו כל ישראל בבחייה שעלתה שבתם למרום. עם ישראל לא שיחל, יש לו בעיה עם הבלות של החול. לא זה הבעיה, מה היה הבעיה? ספרי תורה חיללו אותם, שמו בתוך החול, לא יכלו לשאת את זה. גאו בבחייה. אומר רב אחי בר יעבה, באותה שעה ביקי איש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם לתויו ובויו. קדוש ברוך הוא רצה להחזיר את העולם בחזרה לתויו ובויו. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שבראתי, לא בראתי אלא בשביל ישראל. עכשיו אני הולך ואני רואה את עם ישראל ככה עושים להם הספרי תורה. באותה שעה באו המלאכים לפני הקדוש ברוך הוא, רצו לנחם אותו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה אתם מנחמים אותי? אל תאיצו לנחמיני. תנחו ממללו שאתם מנחמים אותי, להוציא מהם לפניי. תרדו למטה ותעזרו לילדים שלי לסחוב את המסעות. מיד ירדו המלאכים למטה, נטלו המסוי מעליהם, ולא רק מלאכי השרת בלבד נשאו את המסעות, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו נשא את המסעות ביחד איתם, שנאמר פסוק בספר ישעיהו, למענכם שולחתי בבלה. זאת אומרת, המלאכים ירדו לשאת איתם ביחד את המסעות. אומר המהר"ל, בלי לצטט את כל מה שהבאנו עכשיו, בבל הוא סמל לעניין של חמור. למה? כי על חמור שמים מסעות. הגלות הבאה זה גלות של כלב. מה זה הגלות של כלב? הגלות של כלב, הוא אומר, זה גלות של מוות. דור שרוצים להשמיד את עם ישראל, זאת הגלות שנקראת גלות של כלב. למה? כי כלב זה סימן למלאך המוות. למה כלב זה סימן למלאך המוות? בגלל שהגמרא אומרת מסרת בבא קמא, דף סמך עמוד ב', כלבים צועקים, מלאך המוות בעיר. אם אתה שומע כלבים צועקים, מלאך המוות נמצא בעיר. אם ככה הוא אומר, משמרת שנייה, גלות השנייה, מה היא? הגלות השנייה זה כלבים צועקים. כלבים סימן למלאך המוות, זה דורות של שמד. הוא לא אומר איזה גלות זאת. מה? מה? כי כנראה זה יותר מנביחה. כנראה זה יותר, אתה חשבתי שאתה שואל למה כתוב כלבים ולא כלב. זה גם שאלה, למה כתוב קטע, בדרך כלל זה כלב. לא כתוב חמורים נוערים, כתוב חמור נוער, לא? לא כתוב יונים. אומרים יונה. פה בכלבים כנראה שכלב הכל הולך בלהקות. הם בלהקה הם עובדים. טוב. רבותיי, אלה הדברים. יוצאים ככה, שאתה שומע כלבים נופחים, מה זה אומר? שמלאך המוות נמצא בעיר. אומרים ככה, זה הסמל למה? זה הסמל למוות. החלק השלישי, מה הוא? אומר המהר"ל, זה גלויות מהסוג שאנחנו מכירים היום. היום אני מדבר על 2017. נמצאים בגלות. אבל מה גלות? ברוך השם. הגלות הזאת, איזה בחינה הזאת? של אישה מספרת עם בעלה. היחד של אישה מספרת עם בעלה, זה בדרך כלל יחסים שהם יש בהם עליות ומורדות. לא כל הזמן זה יחסים אחידים. פעמים שחיים באהבה ואחווה ושלום ורעות. פעמים שחיים קצת בירידה, אחרי זה נמצאים בעלייה. פעמים שזה יותר ארוך הירידה ויותר ארוך העלייה, יש עליות ומורדות. זה פירוש דבר, אישה מספרת עם בעלה. והוא אומר, וזה מה שנאמר, בעלונו אדונים זולתך. והבעל, כאשר לא תמצא אישה חן בעיניו, הוא מגרשה. כך אומות העולם. כאשר ישראל אינם מוצאים חן בעיניהם, מגרשים אותם. וזה החלק השלישי של אישה מספרת עם בעלה. עד יש אומות שהם חברים שלנו. יש אומות שמייחסים רעים איתנו. ויש אומות שחלק מאיתם הם מחברים מאיתם, ויש חלק מאיתם, תלוי בזמנים. היה לך אובמה, זה היה נגדך, עכשיו יש לך את טראמפ, הוא בעדך. עד יש מה שנקרא, יש זמנים שהם ככה וזמנים שהם ככה. פעם אחת הטורקי בעדך ופעם אחת הטורקי נגדך. אם אתה משלם לו על המרמרה, הוא חבר שלך,
אבל אתה לא משלם לו, אז הוא תוקף אותך, זה ככה, זה חברים מהסוג הזה, סייעתא דשמיא. טוב, עד כאן דבריו של המהר"ל. בא הגאון מווילנה בלקוטים בקול אליהו ואומר, ג' שאגות אבי הלילה, חורבן בית מקדש של מעלה, צעקה ראשונה. צעקה שנייה על שריפת בית המקדש של מטה, ושאגה שלישית על גלות ישראל בין האומות. זה שלושת השאגות שנמצאים על בית המקדש. ועל ג' חורבנות אלו, שואג הקדוש ברוך הוא כארי, אוי לבנים שעוונותיהם החרבתי את ביתי, זה בית מקדש של מעלה. ושרפתי את היכלי, זה בית מקדש של מטה. והגליתים לבין אומות העולם, זה גלות ישראל. עד כאן דברי הגאון מווילנה. בא הספר לששון ולשמחה, ועומד על דבר יפהפה. יש לנו ארבע תעניות על חורבן בית המקדש. עשרה בטבת החל המצור על ירושלים, והחתם סופר אומר שאז הקדוש ברוך הוא ישב עם הפמליה שלו והחליט להחריב את בית המקדש, ואז החל המצור על ירושלים. התענית השנייה, 17 בתמוז. התענית השלישית, 9 באב. התענית הרביעית, מה זה? ג' תשרי. נהרג בו גדליה בן אחיקם, אומר הרמב״ם, ונחבטה גחלת ישראל הנשארה, כי נהרג גדליה, גלו כולם ונהרגו מהם אלפים. אומר הספר לששון או לשמחה, עד יש כאן בגמרא ארבעה דברים, לא כמו שלומדים שלושה. מה הם ארבעה דברים? הוא אומר דבר נפלא, כנגד ארבעת התניות, כך זה מחולק. מה מחולק? אוי לבנים שאבונותיהם, זה כנגד עשרה בטבת, שבאבונות של עם ישראל נחתם על בית המקדש להיחרב. החרבתי את ביתי, זה השלב הבא, חורבן ירושלים, ירושלים נקרא ביתו. שרפתי את היכלי, זה שריפת בית אלוקינו, ואחרי זה הגליתים לבין אומות העולם, זה ג' תשרי. פירוש הדבר שארבע, יש כאן אמנם שלוש שאגות יש כאן בלילה, אבל בשאגות האלה יש ארבעה חלקים. האחד, שנחתם גזינה גזר דינם של אבותינו, מתי זה היה? בעשרה בטבת. אחרי זה אומר, הייתה פריצה לחומת ירושלים, זה היה בתמוז, ואחרי זה שריפת בית המקדש באב, ואחרי זה השילוח של כולם בגדליה בן אחיקם, זה היה ביום ג' בתשרי. טוב, הגענו אל הסיום של הרעיון, אנחנו רוצים בעזרת השם להתחבר לתשעה באב. הבן יהוידע, כאן בגמרא ברכות דף ג', מביא הבן יהוידע את דברי חז"ל בגמרא במסכת חולין דף נ"ט עמוד ב'. אומרת הגמרא בחולין נ"ט עמוד ב', ידוע לכולם שרבי יהושע בן חנניה, מאותם חמישה תלמידים שהיו לו לרבן יוחנן בן זכאי, אחד התלמידים שלו היה מומחה לנהל מערכות נגד חכמי אומות העולם. איפה שהיו צריכים לנהל מערכות, הוא התייצב ממול. האדם הזה, התנא הזה, קראו לו רבי יהושע בן חנניה. על רבי יהושע בן חנניה אמר רבי יוחנן בן זכאי, אשרי יולדתו, מאושרת האמא שילדה אותו. אומר שם רבן עובדיה מברטנורה, מה מאושרת האמא שילדה אותו? היא הייתה מביאה את האריסה שלו מיד אחרי שהוא נולד, היא שמה את האריסה שלו בבית המדרש. בדרך כלל שילד נולד מעייני הישועה, איפה לוקחים אותו? לוקחים אותו הביתה, הולכים להם הילד, או נוסעים לטלסטון, מה עושים לילד שם? והם פה הסמים לו כזה, מה שקוראים לזה, מפישר פרייט כזה, פרפרים, והילד עושה ככה גלו גלו גלו, מסתחרר ונרדם. זה מה שעושים לו. אמרה אמא של רבי יהושע בן חנן, אני לא שמה לו פרפרים, שילך לבית המדרש, ישמע קולות תורה, ושישמע את קולות התורה. קראתי פעם על הרב גשטטנר, זכר צדיק לברכה, הרב של שיכון אגודת ישראל, הוא סיפר כשהוא נולד, אז אמא שלו, עליה השלום, ילדה בחדר הסמוך למאיפה שאבא שלו למד. והדלת, החלון היה פתוח, והיא רצתה כל זמן שהיא יולדת, היא רצתה לשמוע את האבא יושב והוגה בתורה. נו, יולדת יכולה לפעמים להיענח מכאבים. אז לא היה בריקות שהיו מרגיעות. מיולדת היה סיפור. היא אמרה, היא לא תצעק, היא תסגור את הפה, היא רוצה לשמוע את כל התורה. למה? שברגע שהתינוק יוולד, מה הוא ישמע? כל תורה, זה הדבר ראשון, מה רבי יהושע בן חנניה, אמא שלו הביאה אותו ישר לבית המדרש, אומרת אני, אבל יכולה לשבת שם, הבעלי יושב ולומד, הכל של התורה שייכנס לו באוזניים. טוב, רבי יהושע בן חנניה היה בן בית אצל הקיסר ברומא, בן בית. הגמרא מספרת בחגיגה שפעם הוא פגש איזה מין אחד, כופר אחד, עשה לו עם הידיים, סיפורים שלמים, פעם הוא פגש את הבת של הקיסר, גמרא בתענית. מספרת הגמרא, יום אחד הגיע רבי יהושע בן חנניה לביקור אצל הקיסר. שואל אותו הקיסר, רבי אומר,
הנביא עמוס ממשיל את הקדוש ברוך הוא לאריה. איפה הוא ממשיל אותו לאריה? שנאמר, אריה שאג מי לא ירא, אריה שאג מי לא ירא, ימשיל אותו לאריה. שואל אותו הקיסר הרומאי, אריה? הקדוש ברוך הוא אריה? כולו אריה? נו מה, בטח אריה, מה, אריה שאג מי לא ירא. אתה יודע שאדם גיבור מתגבר על אריה. אתה צריך ראיות ממקורות אחרים? יש לך במקורות שלכם, יש לכם. מי יש לך? שמשון, דוד המלך. אנשים התגברו על אריות. אריה שאג, לא מצאת להמשיל את הקדוש ברוך הוא רק לאריה? אריה, זה, אריה, כולו אריה. גיבורים מתגברים עליו. טוב, אומר החתם סופר, היה לו שאלה מיני ובי. למה? כי הגמרא אומרת שאין הקדוש ברוך הוא משרה נבואה, אלא על מי שהוא גיבור, עשיר וחכם. הדבר ראשון שכתוב מה? גיבור. אז אם הנביא הוא גיבור, אז מה אומר הנביא עמוס? אריה שאג מי לא ירא. הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה להגיד? הוא כוח של אריה. עמוס עצמו מה הוא? גיבור. אז הוא מתגבר על אריה. אז מה זה המשל הזה של אריה? נו. אומר המערשו במקום, שהוא לא האמין שלקדוש ברוך הוא יש כוח. הקיסר הזה, שהקדוש ברוך הוא יש לו כוח, הוא את כל העולם הוא ברא, והוא בורא, הוא לא האמין. הוא לא האמין בזה. נו, מלא הוא שאל, מה זה המושג הזה של אריה שאג? אומר רבי יהושע בן חנניה, זה לא אריה שאתה מכיר מהאפריקה או מהספארי פה. זה אריה, הכוונה, מה שנקרא אריה אקסטרה. מה זה אריה הזה? מה? אומר לו, לאריה הזה קוראים אריה. מה ההמשך שלו? דבי אליי. זה אריה. דבי אליי מהעולמות העליונים. איך אתה רוצה לספר למישהו סיפור, אז אומר לו, שמה זה מהעולמות העליונים. הוא אומר לו, הקיסר אומר, תעשה טובה, תביא אותו, כמו שאומרים ביידיש, ברנגה מהר. הוא אומר, תביא את ה... אני רוצה לראות, אריה, תביא, הוא אומר, נראה אותו. אמר, לא כדאי לך. הוא אומר, כדאי, לא כדאי, תביא, אחרי זה נדבר. בסדר גמור. הלך רבי יהושע בן חנניה, ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תמציא לו את אריה לבי אלוהי. תביא לו את אריה הזה, אריה לבי אלוהי. טוב. הקדוש ברוך הוא נענה לבקשה של רבי יהושע בן חנניה, והביא לו אריה לבי אלוהי. אריה לבי אלוהי זה משהו מיוחד. תוספות במסכת זבחים, שואל, איך יכול להיות שהאריה לבי אלוהי נכנס לטבע? הגמרא דנה לגבי הראם, איך הוא נכנס לטבע. תוספות שואל, איך אריה לבי אלוהי נכנס לטבע? נו. אריה לבי אלוהי, הקדוש ברוך הוא נענה לבקשות של רבי יהושע בן חנניה ויצא לדרך. אומרת הגמרא, הגיע 400 פרסה לפני רומא, נתן שאגה, אומרת הגמרא, כל הנשים המעוברות ברומא הפילו. מהשאגה שלו, נתן שאגה אחת, כל המעוברות הפילו, והחומה של רומא נפלה מההדף. טוב, הלך עוד מהאמה, הגיע כבר 300 אמה קרוב לרומא, נתן אריה דבי אלוהי עוד שאגה, נתן עוד אחד. אומרת הגמרא, והשיניים של כל התושבים ברומא נפלו. מהפחד, כל השיניים. והקיסר אף מהכיסא. מהשאגה, מההדר של השאגה, קודם נפלו החומות, הגנו עליו. עכשיו שהחומות כבר נפלו, טק, נפל על הרצפה הקיסר. בא הקיסר לרבי יהושע בן חנניה, אומר, תעשה טובה, אומר, תגיד לו, יחזור בחזרה. יחזור בחזרה. שואלים כל המפרשים שם בגמרא, אומר, אני לא מבין. הוא רצה לראות אותו. רצה לראות. אני לא מבין, למה לא ראית אותו? אמר, תביא אותו, אני רוצה לראות אותו. עד עכשיו הוא לא ראה, מה הוא עשה? פעמיים שאגות, פעם אחת הפילו העוברות, פעם אחת נפלו שיניים, הוא נפל מהכיסא. ראית אותו? לא ראית אותו, אתה רוצה לראות אותו. אז מה אתה צריך לבקש מרבי יהושע בן חנניה? תגיד לו שיבוא ויפסיק לנבוח. מה, הוא שואל כל הזמן, תגיד לו, יפסיק לשאוג. אני רוצה לראות אותו, אבל למה רסה לענק, אני רוצה בעיניים שלי לראות אותו. מה, לא רוצה? מה, תגיד לו שיפסיק לשאוג. נו. אז יש כאלה שאומרים שהוא פחד שאם בשאגות נופרים לכולם השיניים, מי יודע מה קורה כשהוא בא בעצמו. אומר, אם בפרומו, ומי יודע כשהוא מגיע בעצמו, אומר, תעשה טובה. הבנתי את העניין, גיידר לחיים ולשולם, לך לחיים טובים ולשלום. תירוץ נוסף, כמדומני אומר שם הבן יהוידע,
שהוא ביקש ממנו שיגיד לו שיחזור בחזרה, כי הוא לא ביקש ממנו שיפסיק לישון. למה? כי זה למעלה מגדר הטבע. אריה, מה אריה? אם הוא לא שואג, אז הוא לא אריה, אז קבל את החתול. אריה זה שואג, ואריה שאג מי לא יראה, ותגיד לו להסיק לישון. זה התפקיד שלו, שואג. טוב. רבותיי, בספר החיים לאחי המהר"ל, הוא כותב שהשאגה הראשונה זה ראש השנה. ראש השנה הייתה שאגה ראשונה. וזה השאגה הראשונה שמה שכל המעוברות הפילו. והחומה נפלה, כי ביום ראש השנה, מה אנחנו אומרים? היום הרת עולם, היום זה זמן של הריון העולם. ומה אנחנו אומרים? כמה יעברון וכמה ייבראון. בשאגה הזאת הפילו כולם, כי זה הזמן של ראש השנה. זה היה מתי? ב-400 פרסה. אחרי זה הוא התקרדם כמה? 10 פרסאות. מהלך אדם, 10 פרסאות ביום. אומר אחי המהר"ל, הגיע יום כיפור. ביום כיפור הוא נתן שאגה, ונפלו לכולם השיניים. למה? היות ועם ישראל מתענה ביום הכיפורים ולא אוכלים, אז לכן לגויים נפלו השיניים. חוץ מזה אומר שביום כיפור שהקדוש ברוך הוא יושב לבדו, יושב לבדו, לכן גם הקיסר נפל מהכיסא. טוב, עד כאן דברים של רבותינו. רבותיי, אני רוצה לומר לכם דבר אחד לפני שאני סוגר את הפינה הזאת. ראיתי, אלמלא ראיתי בעיניי, לא הייתי מאמין. לא הייתי מאמין. כותב רבינו בחיה בפרשה סעקדו, אשר יאמר היום בהר השם יראה אותיות, יראה אותיות, אריה. אומר רבינו בחיה, אתה יודע איך קוראים ליצחק אבינו? אתה יודע איך קוראים לו? פחד יצחק. קוראים לו פחד יצחק, אתה יודע למה? בוא נקרא את רבינו בחיה בפנים שלא ניקשל. אמרו במדרש, כי יצחק ראה דמות אריה על גבי המזבח, ועניין האריה הוא פחד יצחק. ואולי הוא האריה דווה אילוי שהזכירו חז"ל במסכת חולין, והוא נרמז בפסוק אשר יאמר בהר השם, שנאמר אשר יאמר היום בהר השם יראה, כי נראה לו דמות אריה בהר השם. אומר, אתה יודע מה נהיה פחד יצחק? ממה הוא נכנס לפחד? ממה הפחד? הוא ראה אריה. אומר אותו דבר רבינו בחיי, איפה? בפרשה סטולדויס, אומר הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו, גור בארץ הזאת. ומפני מה אמר לו גור? הרי אמר לו כבר קודם, שכון בארץ אשר אומר אליך. אז אם ככה, למה צריך לגור? אלא לרמוז לו על גור אריה, שהוא פחד יצחק, ואין לתמוע עם פחד יצחק ביום העקידה, כיוון שראה שם דמות אריה על גבי המזבח. עד כאן רבינו בחיי. זכה יצחק אבינו לראות את האריה דווה אלוהי. טוב, רבותיי, בא בן יהוידע, אחרי שמביא את הגמרא במסכת חולין ואומר, שני השאגות האלה ששאג האריה, על מה הוא שאג? שאגה ראשונה על מקדש ראשון, שאגה שנייה של אריה דווה אלוהי היה על מקדש שני. אלה שני השאגות של אריה. והשאגה הראשונה הייתה על בית ראשון, והשאגה השנייה על בית שני, לא הייתה עוד שאגה. שני שאגות ואריה דווה אלוהי גמר לשאוג, הוא לא שואג יותר. למה הוא לא שואג יותר? התשובה לכך היא פשוטה. כיוון שבאותו רגע שהייתה שאגה שנייה, הקיסר נפל מהכיסא, אז זה כבר סימן למלכות אדום, שמלכות אדום נפלה, אין יותר. אומרת הגמרא, שלוש משמרות אבי הלילה, משמרת ראשונה חמור נוער, משמרת שנייה כלבים צועקים. אומר הספר בן יהוידע, משמרת ראשונה זה כנגד בית ראשון, שמה קרה חמור נוער. על מה נחרב הבית הראשון? על עבודה זרה, על גילוי עריות, על שפיכות דמים. אבל אומרת הגמרא במסכת נדרים, אומרת הגמרא, מי האיש החכם ויבן את זאת? דבר זה נשאל החכמים ונשאל הנביאים ולא פרשוע, עד שפרשה הקדוש ברוך הוא בעצמו, על מה חרב הבית? עד שלא ברכו בתורה תחילה. לא ברכו בתורה תחילה? שואלת הגמרא, היינו לא שמעו בקולי, היינו לא הלכו בה. אמר רבי יהודה שאין מברכים בתורה תחילה. כותב הר"ן בשם רבנו יונה, שלא הייתה התורה חשובה ביניהם כל כך שיהיה ראוי לברך עליה. אומר, זה הפשט, משמרת ראשונה חמור נוער. על מה נחרב הבית? על זה שלא עסקו בתורה. מה זה קשור לחמור נוער? כי המידה של תורה איפה נמצאת אצל השבטים? אצל יששכר, ויששכר נאמר עליו חמור גרם. אז הבית הראשון נחרב בגלל חמור נוער, בגלל שלא עסקו בתורה תחילה. הבית השני מפני מה חרב? בגלל שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? מה זה? לשון הרע. הבית של לשון הרע נחרב על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, כי הוציא לשון הרע. מה זה אומרת המשנה? אומרת הגמרא, משמרת שנייה כלבים צועקים, והכלב מהו סימן?
ללשון הרע, כי הגמרא בפסחים קופיות ח' אומרת, כל המספר לשון הרע, ראוי להשליחו לכלבים, ובני ישראל יצאו ממצרים, ולכל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשונו. עד כאן דבריו של הבן יהוידע, דבר נפלא. טוב, רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, ובעזרת השם, משהו אחד נוציא מהדרשה הזאת בסייעתא דשמיא. בספר אמרי נועם, של הרבי מג'יקוב, אומר הספר אמרי נועם, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו, אומר הנביא במגילת איכה, בפרק ה' לקראת הסוף. כותב הספר אמרי נועם, בפסוק הזה כלולים כל העבירות שהביאו לחורבן בית המקדש. חשכו עינינו, בית המקדש נקרא בשם עיניים. למה בית המקדש נקרא בשם עיניים? דיברנו על זה פעם לפני כמה שנים. בכל אופן, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. אומר הספר אמרי נועם, קח את המילה על זה ותבלבל את האותיות שלו. לא על זה, תיקח את העין של על, תחבר את הזין של זה. מה קיבלת? עבודה זרה. קח את ההי של זה, וקח את הלמד של על, מה קיבלת? לשון הרע. על זה, בגלל שתי אבונות אחד בית המקדש. על מה? העניין של בית ראשון, עבודה זרה, גילוי ראש, שפיכות דמים, מנשה, מצלם בהיכל, והבית השני על מחריו, על לשון הרע, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. על מה? הלך ואמר לשון הרע שהיהודים לא רוצים להקריב לקיסר. על זה היה דווה ליבנו. על מה? על העל זה עבודה זרה ביחד עם לשון הרע. על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. לולי דמסתפינה, הייתי אומר את זה אחרת לגמרי. למי שזוכר, נתנו שיעור לפני כמה שנים, לפני פורים. אסתר המלכה שולחת שתעתך ודניאל לשאול את מרדכי, למה? הוא קרא את הבגדים, למה הוא לא מוכן לקבל? אז איך היא שואלת אותו? לדעת מה זה ועל מה זה? מה זה, מה זה ועל מה זה? זה מילים אלה. שאל אותו, למה קראת את הבגדים? למה, מה זה ועל מה זה? מה זה? סובימן הוא סובימן? מה, מה זה? תגיד, מה? הזמנו בשם ספר שרתי, דבר מאוד יפה. אסתר ידע שגזרה להשמיד, להרוג ולאבד יכולה לבוא רק מתוך מה? מתוך שתי עבירות. מה עם שתי עבירות? או! מכירת יוסף, או חטא העגל, אלה שתי אבונות. שניהם מתחילים במילה זה. איפה? מכירת יוסף מתחיל, שהמלאך אומר לו, נשאו, מי זה? בשעה שמגיע יוסף שם לדודותן, מה הם אומרים? הנה בעל החלומות, על הזה. יופי, אז זה מתחיל בזה. כשחטא העגל, מה מתחיל? כי זה משה האיש, לא ידענו מהיה, לא מתחיל בזה. נכון? לא ידענו, מתחיל בזה. הנביא בנחמיה אומר שהם רקדו מסביב לעגל, מה הם אמרו? זה אלוהיך אשר אלוך אמרת מצרים. אומר הספר, אומר הנביא ירמיהו, על זה היה דווה ליבנו. אתה יודע על מה דווה ליבנו? על זה! מה זה על זה? פעמיים זה. יש גם מכירת יוסף זה וגם חטא העגל זה. אם אתה רוצה רק את חטא מכירת יוסף זה, אתה יכול להמשיך. על אלה חשכו עינינו. מה זה אלה? אלה אלוהיך ישראל. אז תחליט, זה מכירת יוסף. על זה היה דווה ליבנו, הפירוט בלבם של ישראל היה בגלל זה, על אלה חשכו עינינו, חשכו עינינו בגלל אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך אמרת מצרים. טוב, אומר הספר אמרי נועם, בי"ז בתמוד נשתברו הלוחות ונפרצה החומה, בתשעה באב נשרף בית המקדש. למה? כי המרגלים הוציאו לשון הרע לארץ ישראל. אומר הספר אמרי נועם, כל זה כלול במילה אלה. למה? אלה ראשי תיבות. אומר, מה רומז? על שניהם ביחד. אלה אלוהיך ישראל, העניין של עבודה זרה, וגם אלה רומז לעניין של הלשון הרע שהוציאו המרגלים. אלה זה ראשי תיבות אבק לשון הרע, אבל הוא לוקח את המילה אלה למה שהמרגלים אמרו. מה המרגלים אמרו? אלה זה אותיות לתור את הארץ. אז אומר, זה גרם לחורבן בית המקדש. על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. אם ככה אומר הספר אמרי נועם, שלושה פתחו במילה איכה. משה רבינו אמר איכה אשא לבדי, הנביא ישעיהו אמר איכה הייתה לזונה, והנביא ירמיהו אמר איכה ישבה בדד. המילה איכה, אומר הספר אמרי נועם, היא 36, ורבותינו כמדומני אפילו אור החיים לומד את זה. אומר אור החיים הקדוש, דע לך
שמשה רבינו דיבר 36 ימים, שנאמר אלה הדברים אשר דיבר מוישה. ממתי דיבר משה רבינו? מתי הוא התחיל לדבר? חוש חודש, שבט, עד מתי הוא דיבר? עד? זי באדר, 36 ימים. אלה הדברים, דיבר 36. אומר הספר אמרי נועם, 36 שעות, אנחנו מתענים בתמוז ואב על חורבן הבית. על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. אלה זה חטא העגל. אלה זה לתור את הארץ. אלה היה חטא העגל, כמה זמן אנחנו מתענים? 12 שעות. כי 17 בתמוז אתה מתענה רק ביום. 9 באב אתה מתענה גם ביום וגם בלילה. כמה זה? 24 שעות. 24 ועוד 12? 36. אומר זה איכה וזה אלה. לכן פותחת הפרשה, אלה הדברים. דע לך, משה דיבר 36 שעות. 36 ימים, ותדע לך, כל הצומות שלנו זה 36 שעות. על מה? על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. אנחנו מתענים 36 שעות על שני הדברים שהראו בימים האלה. אם ככה, בסייעת הדשמיה, אני רוצה לומר דבר נפלא ביותר, שבזה נוכל לסכם את מה שאומר האמרי נועם. שבת חזון, אנחנו קוראים גם איכה עשה לבדי וגם איכה הייתה לזונה. השבת הזאת היא השבת שבאה לפני 9 באב. בית המקדש חרב בגלל מה? בגלל עבודה זרה. אמרנו על זה, מפרקים את המילה על זה והופכים אותה לעבודה זרה ולשון הרע. אומר הספר אמרי נועם, לכן באה שבת חזון, קוראים בה גם איכה ישבה בדד וככה גם איכה יצא לבדי וגם איכה הייתה לזונה. אלה שני הדברים האלה כנגד העניין של עבודה זרה ולשון הרע. אומר הספר אמרי נועם, השבת מתקנת את שניהם. למה השבת מתקנת את שניהם? כי הגמרא בשבת אומרת, כל השומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש מוחלים לו. אז השבת יש לה כוח למחול על עבודה זרה, והשבת יש לה כוח לשמור על הפה של האדם. כמו שאנחנו דורשים חז"ל, שלא יהיה ממצוא חפצך ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך בשבת כדיבורך של חול. בא שבת קודש, שבת חזון, ומתקנת את שניהם. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה לתת לכם עוד מרגלית ששווה מיליונים, אם נזכה מרגלית ששווה מיליארדים. הבני סוסחור, יש לו שאלה עצומה. הנביא עמוס אומר, ואריה ישאג, מי לא יירא? אז איך קוראים לקדוש ברוך הוא? אריה. איך כתוב במגילת איכה? דוב עורב ולי, ארי במסתרים. התחליט, איך קוראים לו? אריה או ארי? איך קוראים לו? הנביא עמוס קורא לו אריה. והנביא ירמיהו? ארי. פתחתם פעם מגילת איכה? איך כתוב? אתם מאלה, אני רואה, ששמים את האיכה בגניזה. איכה כתוב, דוב עורב ולי אריה במסתרים. כתוב אריה, ואיך קוראים? ארי. למה? מה קרה? מה, אתה מפחד לקרוא אריה? מה קרה? מה קרה? אריה ישג מי לא יירא, מי זה? הקדוש ברוך הוא, תגיד, דוב עורב ולי אריה במסתרים, למה אתה צריך להוריד אי? רבותיי, אתם יודעים מה התשובה? התשובה לכך היא פשוטה. חז"ל אומרים לנו בפסיקתא, עוד אנחנו בעזרת השם נלמד את זה בעיון, הפסיקתא הזאת צריכה כמה שיעורים הפסיקתא הזאת. בא אריה במזל אריה והחריב את אריאל. בא אריה, זה נבוכדנצר שנאמר עלה אריה מסבכו. במזל אריה, איזה מזל אריה, איזה מזל זה? אב, מזל אריה. והחריב את אריאל, מה זה אריאל? בית המקדש. יבוא אריה, זה הקדוש ברוך הוא. איך קוראים לקדוש ברוך הוא? אריה שאג, מי לא יירא. במזל אריה, חודש אב, ויבנה אריאל, בית המקדש. טוב, הקדוש ברוך הוא נקרא אריה, נבוכדנצר נקרא אריה. טוב, זה שיעור צריך לתת עליו באופן נפרד. אז הקדוש ברוך הוא נקרא אריה, יבוא אריה, זה הקדוש ברוך הוא, אז למה כאן קוראים לו? ארי, תקרא לו אריה. אומר אבני ישרו סחור, השם של הקדוש ברוך הוא אריה, אריה ישג מי לא יירא. אבל מגיע 9 באב, השם שלו משתנה לארי. למה השם שלו בתשעה באב משתנה לארי? אומר אבני סוסחור, רעיון נפלא.
24 שעות אנחנו נתחיל ההפך. 9 ימים של חודש אב אנחנו ממעטים בשמחה. אומרת הגמרא, מי שנכנס אב מעטים בשמחה. למה מי שנכנס אב מעטים בשמחה? למה? מה קרה? דיה לצרה בשעתה. מתי נחרב בית המקדש? ותשעה באב, מעטים בשמחה. מה אתה מתאבל? מראש חודש אב, מי שנכנס אב מעטים בשמחה, מה קרה? אתה רוצה, אתה יכול להתחיל את האבלות מזין אב. למה? כי הגמרא אומרת שבזין נכנסו אויבים לתוך בית המקדש, זין חטא אכלו שתו וקלקלו, ותי שחריבו את בית המקדש. נו, אדם אתה מתאבל כבר מראש חודש? אתם זוכרים מה שתירצנו, שאתם כבר שכחתם. התשובה לכך, אומר הספר מעשה רוקח, אתה יודע למה זה? בגלל סיבה פשוטה. מה הסיבה? כיוון שהקדוש ברוך הוא התאבל על בית המקדש מראש חודש. הקדוש ברוך הוא התאבל על בית המקדש, כן? איפה מצאנו שהקדוש ברוך הוא מתאבל לפני? אבלות תמיד זה אחרי. מי מתאבל לפני? אומר הספר מעשה רוקח, כתוב פסוק בשעה שהקדוש ברוך הוא התאבל על המבול. מה כתוב? אחרי שחלפו 7 ימים החל המבול. שואלים חז"ל, מה זה אחרי החל עוד 7 ימים? אומר רש"י בשם חז"ל, הוא התאבל, מה חיכו עד שיעבור האבל של מתושלח. אבל המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא התאבל 7 ימים עוד לפני המבול, הקדוש ברוך הוא התאבל. למה? הוא ידע שהולך להחריב את העולם, הוא התאבל. וכן מצינו, אומר המדרש, שהקדוש ברוך הוא הורה למוישה רבינו להורות לאהרון הכהן לשבת 7 עוד לפני ראש חודש ניסן. ומפתח אוהל מועד לא תצאו 7 ימים. למה לא תצאו 7 ימים? אמר להם הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד לאהרון, הוא הולך לשבת 7 ימים, הולך לשבת 7. שואל אותו, מה 7? על מה? אומר, אני לא יודע. אמר לשבת 7, תשבו 7. טוב. אם ככה יוצא שהאבלות על מה? האבלות על חורבן הבית התחיל 7 ימים קודם. התחיל 7 ימים קודם, ולכן מראש חודש אב אנחנו מתאבלים, ושנכנס אב ממעטים בשמחה. אומר הספר בני איסוס חור, 24 שעות כפול 9 ימים. 9 ימים אתה משנכנס אב ממעטים בשמחה, 9 ימים. 9 כפול 24 שעות, כמה זה? כמה? 216, יופי. 216 כמה זה? אריה. אריה ישג מי לא יראה. פירוש דבר זה 9 ימים שבא אריה נבוכדנצר בחודש אריה, חודש אב, והחריב את אריאל. אז אריה שעות אתה נמצא באבל, אריה שעות, 216 שעות אתה באבלות, מי שנכנסת ומעטים בשמחה. אז למה קורא לו הנביא ארי במסתרים? אומר אבני סוסחור, תשובה פשוטה מאוד. אתה יודע למה? סיבה פשוטה. כי כתוב בירושלמי, שהיה מעשה בחסיד אחד שהיה חורש את השדה, חרש את השדה, פתאום הפרה שלו געתה, נפלה. עבר שם ערבי אחד שהיה מבין שפת החיות, אומר, אתה יודע מה הוא אומר? הוא אומר שבית המקדש שלכם נשרף. עכשיו, נו, רחמנא ליצלן, החסיד הזה נשבר מאוד. למחרת הפרה קמה והתחילה לשמוח, התחילה לעשות לגעות, עשתה גאייה. עבר שם ערבי, אומר, מה אומרת? מה היא אומרת? מה אומרת הפרה? הלו, מה אני רואה? יושנים פה היום, מה קרה לכם? מה? המשיח נולד! המשיח נולד! כך הוא בישר לו! מתי זה קרה? בתשעה באב, אחרי צהריים! לכן יש מנהג בקהילות ישראל מסוימות, שבתשעה באב אחרי צהריים מה עושים? מנקים את הבית. למה נקים את הבית? מה קרה? להם לוכלך? נתקונים למשיח, משיח מגיע. אומר אבני איסוסחור, מתי הוא מגיע? אחרי מנחה! כמה יש לך מזמן המנחה עד סוף היום? 5 שעות. אז הוא אומר, לכן דוב עורב הוא לי ארי במסתרים. הזמן שאנחנו אבלים זה ארי שעות. יש לנו 211 שעות. 5 שעות אחרונות של 9 באב זה זמן ההולדת של משיח. זמן ההולדת של משיח זה השמחה הגדולה שיש לנו. רבותיי, אנחנו נכנסים בסייעתא דשמיא אל שבוע שחל בו. אנחנו נכנסים לשבוע של הכי קרבת אלוקים שיש. קרא עליי מועד. זה יום חג, רק זה יום חג בצורה שונה. רבותיי, אנחנו חיים בדור שמעטים האנשים שמרגישים מה זה חורבן הבית. מעטים, אני לא מדבר עליכם, אני מדבר אל עצמי. אי אפשר לבוא בתלונות. למה אי אפשר לבוא בתלונות? כי זאת הלכה. למה הלכה?
אדם שרחמנא ליצלן מתאבל על שבעת הקרובים שלו, מתאבל על שבעת הקרובים. נו, אז יש שלושה לבכי, ואחרי זה שבעה, ואחרי זה 30, ואחרי זה שנה. האבלות היא לא אותו דבר בשלושה לבכי ובתום השבעה. בשלושה אתה בוכה, נגמר השלושה, אתה כבר לא בוכה. אתה בצער, אם מישהו מתחיל לדבר, פתאום אתה נזכר, אתה מתחיל לבכות. נגמר השבעה, גמרנו, אתה כבר ליד העמוד, יש לך כבר תרדה, יש לך עמוד, אין לך עמוד, יש לך עמוד, אין לך עמוד. אתה כבר אין לך זמן לבכות, אתה כל מה ממרדף אחרי העמודים. יהיה לך קדיש, נו, ברוך השם. מה אתה רוצה? אני מדבר איתך על שבעה, שלושה, שבעה, חודש, שנה. אתה מדבר 1948 שנים, ומה אתה אומר לנו? תשמע, אתה צריך להתאבל בכל שנה מספט חדש, לבכות, על מה לבכות? על מה? יבש המעיין, קצת סיילן, הכל יבש, על מה תבכה? אבותיי, אני התעוררתי היום. רוצה להגיד לכם, זלגו עיניי דמעות. דבר שקראתי היום בתנת ואליהו, אני לא צוחק. דבר ראשון, אני חושב, שההרגשה שלנו, מה שחזל אומרים לנו, שהקדוש ברוך הוא בוכה יומם ולילה על חורבן בית המקדש. יומם ולילה מופיע בתנת ואליהו. פעם אחת נכנס רבי צדוק לבית המקדש וראה אותו חרב. בא לבית המקדש, חורבן, ראה אותו חרב. טוב, הוא נכנס לבית המקדש, אמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אבי שבשמיים, החרבת את עירך ושרפת את היכליך, וישבת ושלטת וצקטת, זהו, החרבת את בית המקדש, אנחנו בוכים ואתה שקט. מיד נתנמנם רבי צדוק, רבי צדוק תפס תנומה. נתנמנם רבי צדוק, זה לא מה שאנחנו מכירים, חרב. נתנמנם רבי צדוק, פירוש הדבר, ראה מראות אלוקים, עלה לעולמות העליונים, וראה את הקדוש ברוך הוא לא בתשבור, יוש עומד בהספד על בית המקדוש, ומלאכי השורת מספיד עם אחרוב, ואומרו, היי עמונו ירושלים, עמונו זה ירושלים שנקראת קריה נאמנה. פירוש הדבר, שאנחנו היום בוכים, והקדוש ברוך הוא בוכה כל הזמן. שלוש משמרות אבי הלילה, והכל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואק כארי. מה הוא שואק כארי? על מה שהגה? הקדוש ברוך הוא בוכה על חורבן בית המקדש. רבי צדוק שואל אומר של מה אתה יושב בשקט? הראה לו הקדוש ברוך הוא נתנמנם וראה שהקדוש ברוך הוא בוכה כל הזמן. רבותיי, נוירו ואויום. חזל אומרים, תנת ואליהו, ודמו התדמה ותירד עיני דימו. משל למד אמר דומה למלך בשר ודם ששרחו עליו אשתו ובניו. עמד ותחפן והוציאן מביתו, זרק אותה מהבית, אמר לכו מפה. ובכל שנה ושנה הוא הולך אל המקום שתחפן שם ושוחה ומתכופף מלוא קומתו ארצה. הוא בוכה. הקדוש ברוך הוא בא לבית המקדש כל יום שהוא זרק אותה מהבית, מתכופף ובוכה. רבוי צה, אם אבא שלנו היה בוכה, אנחנו לא יודעים למה. אבל אם אבא שלנו היה בוכה, מה היה הרגש? מה היינו מרגישים? היינו בוכים כנגדו. אתה לא יודע בית המקדש, יבש 1950 שנה, אני כבר לא יודע מה, על מה לבכות. אם האבא שלך בוכה, הוא מרגיש, זה זמן שאבא שלך בוכה, תבכה איתו ביחד. תרגיש את הצער של השכינה. זה הרגשה שצריכה להיות. רבותיי, אני רוצה ברשותכם להקריא תנת ואליהו. רבותיי, התנת ואליהו הזה, אני לא יודע מה להגיד לכם. תנת ואליהו, פשוט לנגב את העיניים בדמעות. שוב פעם אחת, תנת ואליהו, פרק למד, עוד וב. רבותיי, תפתחו אוזניים. פעם אחת נכנס רבי נתן לבית המקדש, ומצאו חרב, וכותל אחד עומד. איזה כותל עומד? המערבי. מה אומרים חז"ל על הכותל המערבי? מעולם לא זז השכינה מכותל המערבי. רבותיי, אתם זוכרים מה ביארנו פעם לפני שנים? למה הקדוש ברוך הוא לא החריב את הכותל הרביעי? הוא אמר, מה? ציון שדה תחרש, לא? תחרוש הכל! מה הוא השאיר את הכותל המערבי? אתם זוכרים מה תירצנו? אני יכול לראות שאני יכול כל פעם לדבר אותו דבר, אתם בין כל לא זוכרים כלום. הבאנו ביור נורא שמצאתי באחד הספרים, אני לא זוכר את השם שלו, משהו יחזקאל, דברי יחזקאל, לא זוכר מה.
את הספר הזה עמד כאן יהודי בחוץ, כאן, ליד החדר הזה, עמד יהודי מחר ספרים ישנים. ספרים ישנים. כל ספר 10 שקל. 10 שקל. היום אתה קונה חדשים ב10 שקל. ומחר ישנים, מוציא מאיזה מחסן מחר. איזה ספר דרשות על התורה, כמדומני דברי יחזקאל או אמרי יחזקאל, משהו כזה, ספר כזה ארוך, גדול. ואני מסתכל, דרשות וזה, אני רואה שם דברים ככה. לא. אמר, כמה זה עולה? אומר 10 שקל. אני פתחתי, אני רואה שחלק מהדפים כבר נתלשים החוצה, ושם יש, במקום שואלים ילכו בו, תולעים ילכו בו. יש שם מלא תולעים. אמרתי לו, שמע, אני לא יכול לקחת את הספר הזה הביתה, ירוס את כל הספרייה. אני יכול לקחת את זה למנחה. אומר, כן, אבל מי שלוקח משלם. אמרתי לו, בסדר, אבל אני מחזיר לך את זה אחר כך. אז רק חצי מחיר. לא היה מחיר שם. טוב, הסכים. נכנסתי פה לחדר הזה, הנה, פה, פה החדר. פתחתי פרשס אמור. הופ! פרשס אמור. שואל הספר שאלה מאוד יפה שכולם שואלים אותה. אחרי פרשת המועדות וחג השבועות, אומרת התורה, ובקוצרך את ציר ארצכם, מה אומרת התורה? לא תחלה, ואז חצה. מה? לא תחלה. שואלים כל הפרשים, מה זה נכנס פה? זה פרשת המועדות. גמרת חג השבועות, תעבור לראש השנה, באחד החודש השביעי. מה נכנס פה באמצע הפרשה של מה? לקצ'יחה או פאה, מה נכנס פה פאה פתאום? לא תחלה פאה צדך בקוצריך, ולקצ'יחה לא תלקט, אני בלגר תעזוב אותם. כולם באים מה זה? אז יש כאלה שאומרים זה חג השבועות, זה חג הקציר, יש כאלה אומרים בגלל שדוד המלך נולד. כל... אומר הספר הזה, תסלחו לי אם אני לא זוכר את השם, דברי יחזקאל, אמרי יחזקאל, החזרתי לו את זה, לא יכלתי אפילו לצלם את זה, הייתי מצלם, הדף הזה היה מתפורר בנקו. אז לא יכלתי לעשות לו שום דבר. אומר ככה, נראה לי, אומר אותו צדיק, אתה יודע מה נכנס כאן לקט שיחה ופיה? בגלל סיבה אחת. בגלל שהקדוש ברוך הוא השאיר לנו חג, אתה יודע איזה חג? 9 באב. 9 באב זה אחת של בקוצריכם, את ציר עצריכם לא תחלה בעצתך בקוצריך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא מחלה את השדה. מה אומר הנביא? ציון שדה תחרש, אבל כתוב לא תחלה. אומר הקדוש ברוך הוא מקיים את מה שהוא כותב בתורה. מה כתוב בתורה? לא תחלה! אז מה הוא השאיר? פאה. מה זה הפאה? הכותל המערבי. הבנתם למה הוא השאיר את הכותל המערבי? לקיים את המצווה שלא תחלה פאה צדך. לשים את זה בצד, אומר הספר הזה. רבותיי, אני רוצה לקרוא לכם. חז"ל אומרים שלא זזה השכינה מבית קודשי הקודשים. פעם אחת נכנס רבי נתן לבית המקדש וראה כותל, מצא מצאו חרב וכותל אחד עומד, מי זה? זה הכותל המערבי. שאי אפשר להחריבו, כי חז"ל אומרים שמעולם לא זזה השכינה מבית קודשי הכותל המערבי. אמר, מה טיבו של כותל זה? הקדוש ברוך הוא השאיר את הכותל הזה, מה זה? אומר כאן המפרש שי למורה, מה טיבו של כותל זה שלא נחרב? ורצה לדעת רבי נתן בבירור ובמופת שבאמת שכינה לא זזה משם. מה אתה יודע? אני רוצה לראות. היה שם אדם אחד, אדם אחד. אמר לו, בוא ועריך, אני אראה לך שהשכינה לא זזה. מיד נטל טבעת, הוא נעצה בכותל. לקח טבעת, נעץ אותה בכותל המערבי. והייתה הטבעת הולכת ובאה. אורלוגים. תקע טבעת עם מסמר, ושם עליה חוט, קשר את הטבעת על החוט, היה מסמר, אורלוגים. דינג, דונג, ככה, על הכותל המערבי. עד שראה את הקדוש ברוך הוא, שהוא שוכב וזוקב ועומד ומיילל על חורבן בית המקדוש ועל ישראל שגלו. אומר כאן שי למוירו, שהייתה טבעת מתנדדת לכאן ולכאן, לימין ולשמאל, לפי שהכותל היה מתנענע ומזדעזע מאימס השכינו, שלא זזה משם. השכינה נמצאת שמה. אנחנו לא רואים, גם רבי נתן לא ראה. מה יש פה השראת שכינה? והכותל רועד. הכותל רועד. מי שנגע בכותל, לא הרגיש כלום. נגע, אתה אומר, לא, לא רועד שום דבר. כל בסדר, הוא לא רועד. אתה לוקח דבר עדין כמו חוט, ואתה שם אותו טבעת, מסמר. אז מהרה, הכותל, מה הנועים שלו, אז הטבעת זזה. אותו דבר גמרא, מסכת, בבא בתרא,
אומרת הגמרא בבא בתרא חווה, והיה אחד מאלה קראו לו פפי, אני חושב קראו לו, היה עני, נהיה עשיר, בן פורת יסף, בנה לו איתונג, עד עכשיו היה גר באיזה כזה בלוק עם 10 סנטימטר, עכשיו בן פורת בנה בית, היה עשיר, בנה איתונג, מבודד, שם מפה, שמה, הבעיה היא שהוא בנה בית, מה שנקרא אייזן בטון, רק לידו היו חבר'ה שהיו קודשים סומסומים, קודשים סומסומים, אז כנראה זה לא אחד שעושה ככה, אלא כנראה היה לו חבילה של סומסומים, ועוד דפק, טק, טק, דפקו חזק עם הסומסומים, דפקו עם הסומסומים, וכל הבית של פאפי הזה התחיל לרעוד, הוא בא לבית דין, ואמר לבית דין, הלו, אלא עושים כל מה רוקד לי הבית, נו, ממה נפשך, אם הבית הולך ליפול, סכון הסטפושס, באו לדון אותו, ממתי צריכים אלה מהסומסומים להרחיק, אומרת הגמרא, אם תשים למעלה על החומה, אומרת הגמרא, קד, ועל הקד תשים מכסה, ועושים טוק, אתה נותן מכה, והאחי מכסה עושים פוק, המכסה קופץ, תדע לך שהמכה שאתה נותן בסומסומים שמה, מרים את, את הצ'ופצ'יק של, של הקד. נו, בראבו. ברגע שהקיר רעד, ממה? מאימא את הקודש ברוך הוא, הכותל רועד. תשים טבעת, הוא אומר, תראה שהוא רועד. הוא מבין, רבותיי, שכינה לא זזה משם, וינענוע הרבה וניכר לעין, וכן הוא חוש בטבע, אומר כאן השי למוירו. הוא הבין ששכינה לא זזה משם. ראה את הקדוש ברוך הוא, כשהוא ראה שיש שכינה, ראה את הקדוש ברוך הוא ששוכב וזוקב ועומד ומיילל על חורבן בית המקדש. רבותיי, אמנם חלפו כבר 1948 שנים מחורבן בית המקדש, אבל השכינה לא זזה משם, השכינה נמצאת שם. אסור לנו לדבר, חס וחלילה לקטרג על עם ישראל. אבל חשבתי, מה אתם חושבים שאתה רוצה להפוך את הכותל הזה לכותל רפורמי? רפורמי מה? לעשות רפורמה בכותל. במקום שחזל אומרים שהכותל רועד, מאימס השכינה. ואף אחד לא מפחד. כותל רפורמי, יעשו שם כל אחד מה בא לו. כל אחד ייכנס איך שהוא רוצה, במה שהוא רוצה. שיהיה בשקט. ישימו, איך קוראים לזה? מגנומטר, איך קוראים לזה? מגלו... משהו, אה? איך קוראים לזה? הדליקו את כל הר הבית. כל הר הבית. נו, בוא נראה אותם, כל הרפורמים עכשיו שיבואו להתפלל שם למקום שלהם, ברחבה. הם לא באים, אפילו לא מתקרבים. אומרים, זה מבטר, ערבים, ערבים, ערבים. ערבים, ודאי שערבים. שואלים הלכו בו, שואלים נמצאים שם. למה? המקום הזה הוא מקום קדוש. המקום הזה הוא שכינה לא זזה משם. המקום הזה שכינה בוכה, זה מה שכתוב כאן. הקדוש ברוך הוא שוכב וזוקף ומיילל לחורבן בית המקדש. אי אפשר לעבור על זה בסדר היום. רבותיי, 1948 שנה, ואנחנו לא מרגישים. ואריה ישג מי לא יירא. מגיע החודש שאריה בא והחריב אותו, זה נבוכדנצר. במזל אריה. והחריב את אריה לבית המקדש. אבל כולנו יודעים מה שהבטיח לנו, הבטיחו לנו חז"ל, יבוא אריה זה הקדוש ברוך הוא שנקרא בשם אריה ישג אשר שג מי לא יירא, במזל אריה חודש אב, ויבנה לנו את אריה לבית המקדש. מתי זה יהיה? אומר הספר בני סול, אומר הספר רב צדוק הכהן מלובלין, ט"ו באב זה יהיה היום שיבנה בית המקדש, לכן לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. ט"ו באב יהיה הבניין של הבית החדש במהרה בימינו. יזכנו הקדוש ברוך הוא שהשנה לא נסתרב בכלל להתאבל, שבעזרת השם עוד יבוא משיח צדקנו אחרי שבת קודש, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.